חיפה 107.5.fm בחסות נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית, המחדשת עבורכם את מתחם פייזר בשכונת נווה שאנן. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, 12 ועוד 4 דקות, אתם על הפאנל של רדיו חיפה, מהדורת יום שישי, מהדורת הפגרה, מהדורת הנבחרת, מהדורת אל ישראל, מהדורת הנבחרת מנצחת ויש אווירה טובה. שלום דורון בנדור. אהלן, שלום שלום. שלום תומר לוי. אהלן. אהלן, דרום מרשקוביץ. אהלן, צהריים טובים. אז באמת אנחנו מחויכים כמו שאתמול לשחקנים והאוהדים והצוות המקצועי, ואנחנו כולנו יצאנו מסמי עופר, חוץ ממך דור כי לא היית כרגיל, אבל זה לא חדש, אתה לא מגיע למשחקים, אתה רואה בטלוויזיה. הוא לא רואה, עקבתי, אני לא מסוגל לעמוד במתח במגרש, ולכן אני עוקב דרך מכשיר הטלוויזיה. במגרש, רק אתם את זה, זה התחיל קצת מבאס. אני אתחיל רגע אחרת. אנחנו מגיעים הרבה לפני, אז זה התחיל מאוד כיף, חגיגי, אווירה שאתם מגיעים ורואים את כל המתוגים של וופה, זה לא משנה אם זה... מה בכלל המפעל? גם כשזה מפעל שהוא חדש ועוד שנים במחלוקת, עדיין זה אווירה של וופה, אנשים עם חליפות והמתוגים ואווירת חג. אבל מי יותר קל לסת פגע באווירת החג. ואז ככל שנקפו הדקות והזמן התקדם לקראת שרקת הפתיחה וראינו את כמות הקהל, אז זה קצת העיב על החגיגה. אבל לא הופתעתם, זה היה די צפוי. זה היה צפוי, כי ידענו על המחאות, וידענו על המחירי כרטיסים הגבוהים מאוד, 155 שקלים ו-100 שקלים, ו-80 שקלים לסטודנט ונער ואישה, זה מאוד יקר. ואני צודק, לדעתי צודק יאל ברקוביץ' שאמר שזאת ההזדמנות לעשות חינם, או 10 שקלים, או 20 שקלים, מחיר אחיד, ואני לא מדבר על המקומות המעולים. נשים, ילדים חינם. אני מדבר על היצים המזרחיים, מיתים משפחות. אתה יודע, ואני מאוד מתפלא על היושב ראש החדש להתאחדות שהוא בא מה... עוד לא אמור. עוד לא נכנס. מה לא אמור? תן החלטה ראשונה. אנשים כבר רכשו כרטיסים. אתה לא יכול תוך כדי. מה זה רכשו? איך תוך כדי עוד הגיעו ברגע האחרון שמי שמחזיק כרטיס חוגר נכנס חינם, תוך כדי, זה כן היה אפשר. תחתוך, תחתוך. תוך, איזה יושב ראש אותה, די כבר שינו זוארץ, שילך הביתה, שילך הביתה זוארץ, שילך הביתה, שילך הביתה, שילך הביתה, שילך הביתה. בקיצור, אז זה התחיל קצת מבאס, צוחק, בואו, תירגע, צוחק, נו. ואני בטוח שהם ילמדו לקח ולפיקו לקחים מהדבר הזה, אבל ככל שעקפו הדקות והתחיל המשחק, וגם ה-10,234 עודים שהיו במגרש, פתאום הרגשת אותם, פתאום הם נהנו מכדורגל, הייתה אווירה טובה, ראינו קבוצה, לא נבחרת קבוצה. קבוצה, והיה... ואז עוד יותר התבאסנו, למה אין 20-30 אלף אוהדים שנהנים? היה אנרגיות, היו אנרגיות חיוביות. ראית מצד הקהל, באמת לא שריקות, אתה יודע, זה היה גם, לא היה, היו אנרגיות חיוביות שבאו לידי ביטוי מהרגע הראשון עד הרגע האחרון. אתה יודע, בנבחרת מנסים לייצר איזה גרעין של אוהדים, ראינו אותו ביציאה. זה ביציאה הצפוני. ביציאה הצפוני, ראינו את הגרעין הזה, אגב, מגיע להם מילה טובה על הנושא הזה. האולטרה של הנבחרת. תשמע, כן, אבל מארגנים, צריך להתחיל ממשהו. אני הבנתי שהיו כמה גופים קטנים, מה שעשו בהתאחדות, איחדו אותם ביחד ושמו אותם ביציא הצפוני וגם נתנו להם אמצעי עידוד. וזה תרם לאווירה הרבה יותר טובה. יכול להיות שזה גם הסיבה, אולי בעקיפין מצחיק לומר את זה, ליכולת של נבחרת, כי באיזשהו מקום ירד הלחץ, לא יצא לנו מלא, ידעו שיאללה, זה צ'אנס אחרון. אני לא חושב שירד הלחץ, אני חושב שהם הגיעו מאוד, עם לחץ מאוד גדול למשחק. כל תוצאה חוץ מניצחון, נגמר הסיפור. כן, אבל שיש 10,000 צופים ופחות, זה לא משנה, בתקשורת היה לחץ גדול מאוד. תקשיב, הם באו נחושים, באו טוב, וגם עם כל הכבוד סקוטלנד, אמרנו, זה לא מהראיות אירופה שאתה יכול לבוא ולהיבהל. הלו, ראית אותם. נכון. אז אנחנו כאן... בדרך שלך. מי שדיבר עם העיתונאים הסקוטים לפני המשחק הבין חד משמעית שסקוטלנד בבית וסקוטלנד בחוץ, זה שתי נבחרות שונות. ואגב, איזה כיף לראות את העיתונאים הסקוטים. נכון. העיתונאים הסקוטים שבאו בהמוניהם, לא גם העיתונאים, באו בהמוניהם. אני לא זוכר משחק כזה של נבחרת ישראל שהוא לא... ראיתי את האוהדים חציות, גם העיתונאים באו עם חציות או שלא? לא, אבל מישהו שם בא עם מכנס קצר, לא אהבתי את זה, העברתי את זה לתומר שהוא יושב ראש הדסק. המאבטחים הוציאו אותו. אני לא מוכן דבר כזה. לא יעלה לדעת, אנחנו הדסק לא ניתן לאף אחד לבוא עם שורט וקפקפים. מה, העיתונאי סקוטי? כן? מה זה הדבר הזה? עכשיו מתחתנו, ראיתי, אבל... אבל חוץ ממנו, כולם, תשמע, זה תרבות, אני באמת, בלי להגיד מילה רעה על התרבות תקשורת וספורט של מדינתנו,
אתה רואה את המקצוענות, אתה רואה את החשיבות של המקצוע, אתה רואה איך הם עובדים, אתה רואה איך הם... וראית שהיום הם חתכו את נבחרת סקוטלנד לא פחות ממה שאנחנו היינו עושים להם. אני מדבר על מה שכתוב, אני מדבר על כל מה שמסביב. בכל מקרה, אנחנו עם פאנל עד השעה 2, עם כל מה שחם גם בגזרה של הנבחרת, לקראת המשחק שעוד יהיה ביום ראשון בטוטו טרנר, גם כן ברבע לעשר מול אלבניה. גם נסכם את אתמול, כי סוף סוף אפשר לסכם ניצחון, ויצאנו מסמי עופר, חבר'ה, שמחים ולא מבואסים, זה לקח הרבה זמן. וכמובן שאיך לא, נדבר גם עם אוהדי הקבוצות, אוהדי הנבחרת, וגם אוהדי הקבוצות, כי עדיין בשבוע הבא הליגה חוזרת, ועם כל הכבוד לנבחרת, עם כל השמחה, אין כמו הליגה שלנו, שזה הדבר שאנחנו הכי אוהבים, זה הלחם, זה גם החמה, זה הכל ביחד. אז אנחנו פותחים עכשיו קווים למאזינים, גם על נבחרת ישראל, גם על מכבי, גם על הפועל, 0526-250-250, זה מספר הוואטסאפ, 0526-250-250. אנחנו בשידור חי כאן ברדיו חיפה 107.5, וגם באתר, באפליקציה ובפייסבוק, בעמוד של הפאנל. פתחנו ככה עם טיזר לנבחרת, עוד שניה נרחיב, אבל יש מסורת, בוא נפתח כמו שצריך, הטוב, הרע ולא נורא. עוד שבוע עבר מאז שבוע שעבר, ומדהים איך שהזמן טס. דורון, תן לי את הטוב, הרע ולא נורא שלך. טוב, נתחיל עם הטוב. הטוב כמובן נבחרת ישראל שמנצחת ובהחלט גורמת לנו לאושר ואנחנו אוהבים את זה. הרע, וואלה, אתה יודע מה, אני הולך על קרמבר. לא יודע, משהו לא נתפס לי איתו. בשחקן הזה לא ההתנהלות שלו, לא השפת גוף שלו, משהו כאן לא מסתדר לי עם החלוץ ההולנדי הזה, שאני אומר, יכול להיות שיש לו יכולות כיבוש אולי בהולנד שנה שעברה, אבל פה לא יודע, לא אוהב את זה. הלא נורא, זה הלא נורא, זה הבלבול הגדול בפועל חיפה, שאתה אומר, הלו, הוא לא מצא עדיין את הדרך, הוא לא מצא את הדרך, ואיך הוא יוצא מכל הסיפור הזה של החלק הקדמי, הוא תקוע, זה עדיין לא נורא, אבל אפשר עוד לצאת מזה, אבל אוטוטו זה לא יהיו תוצאות, אז זה יתחיל להיות נורא. דור. טוב, אני לוקח גם את הנבחרת, אבל משהו יותר ספציפי, אני הייתי רוצה לקחת את חלוץ הנבחרת מונס דבור, שריקה המון המון זמן עד שקיבל את חולצת ההרכב הראשון בנבחרת, והוכיח שמגיע לו שהוא חלוץ בדרגה מעל מה שיש לנו בליגה שלנו, ומקומו ב-11 בזכות, לפני עוד, לא רוצה לפגוע באף חלוץ אחר, לפני כל שאר החלוצים שיש לנו כרגע. חלוץ אדיר ועדיין גולים, אין לו גולים, יבוא נגד אלבניה. תרשום נגד אלבניה. חלוץ אדיר, אין ספק. יבוא הגול שלו, חלוץ אדיר, והמספרים האדירים שהוא מנפק, גם ניפק בשוויץ וגם באוסטריה, יבואו לידי ביטוי גם בנבחרת. הלא נורא, דיברתם קודם על כמות הקהל, אז אני לא רואה את זה כל כך נורא, שכמות הקהל שהגיע, 10,000 צופים פלוס מינוס, הם מוכים בדרכם על מה שהם ראו עד היום מהנבחרת, לא היו מבסוטים. אני חושב שההצגה של אתמול תביא את האוהדים למשחק הבא, וכבר זה יבוא לידי ביטוי בטרנר ביום ראשון הקרוב, ואם זה מה שעורר קצת את הנבחרת זה גם טוב. הרם מבחינתי זה ההתנהלות, דיבר דורון על קרמר, אני מדבר בכלל על ההתנהלות שאני רואה ממכבי חיפה בזמן האחרון. אתה יודע, מלא נפלו בשנה השנים האחרונות, אבל הם לא לומדים שם מטעויות לצערי, ואני רואה על החשיבה על העתיד, מחתימים עוד פעם את סן מנחם לשנתיים, רוצים את מבוקה, השחקנים האלה לא הביאו אתכם ולא מביאים אתכם לשום מקום, אז למה שבעוד שנה שנתיים כן יביאו אתכם? זה השחקנים הגדולים, אלה הם הגינים הגדולים שצריך להאריך להם את החוזה. אני חושב שזה התפשרות, זה בינוניות, צריך ואפשר וחייבים להביא שחקנים יותר טובים מהשניים האלה למכבי חיפה של השנים הבאות. Okay. אני אוסיף נקודה אחת מעניינת על מה שהוא אמר לגבי סן מנחם. הרי סן מנחם לדעתי לא צפוי להיות מגן שמאלי פותח במכבי חיפה, ברגע שהיא תתחזק עוד פעם תרצה להביא מגן שמאלי ברמה יותר גבוהה, לא נכון? מתכוונת. לא מתכוונת. אז אם היא לא מתכוונת שהוא יהיה לא המגן... השנה, כן? לא, כן, אבל אם לעתיד הוא לא אמור להיות המגן השמאלי הראשון, אז אין טעם להחתים אותו, מספיק שתביא את יאב גורפינקל חזרה ותעשה אותו. אגב, שידרגו לו גם את השכר בצורה משמעותית. לא, אין בעיה. אני רק אומר בגדול שנוסיף את זה. אז הייתי מעדיף ששנה הבאה יהיה יאב גורפינקל למגן השמאלי המחליף, ולא סן מנחם, שיכול לשחק בהרבה קבוצות בהרכב הראשון לצורך העניין. זה לגבי זה. הטוב שלי זה כמובן הנבחרת, התענוג אמיתי לראות אותם אתמול. לא רק התוצאה, המשחק, כמות אדירה של מצבים, רצו, נתנו את הנשמה, היה כיף סוף סוף לראות הנבחרת. הרע, לטעמי, זה דיה סבא. אני חושב שזה חוצפה מה שהוא עשה במשחק. אני חושב שהוא היה אגואיסט. הוא לא מסר בשניים, שלושה מצבים שיכולו לגמור את המשחק הזה. פעמיים לאלי רנטר, פעם אחת לדור פרץ. זה מאוד מאוד תמוע. אפשר גם היה לראות במגרש את השחקנים מתנות ידיים, אומרים לו מה קורה. למה אתה לא זה? העברתי דיה בנושא הזה. וגם בדקות האחרונות היה ניתן לראות בבירוש שהוא גם לא יורד להגנה, והוא שחקן שנכנס מחליף.
משהו שם לא היה ברור, לא מגיע לו פרס לדעתי האישית לפתוח בהרכב ביום ראשון נגד אלבניה. דורון, מה הידיעה שהעברת? לא, אז אני רוצה לראות, תראה אם זה עלה בוואן, אז... עלה. עלה כבר, עלה, אז אוקיי, אז חילופי השמות שם, אתה יודע. ראו את זה במגרש. אלירן התורה היה לו מה להגיד, כמובן, לדיה סבא. ראינו את שניהם, אחד עם השני. כן, אבל זה היה גם בחדר הלבשה, ראינו גם את דיה סבא, כל מי שהיה בעמדת הראיונות ראה אותו יוצא בזעם, אתה יודע, הוא לקח כנראה קשה את הסיפור, אבל אין ספק שזה לא פשוט. היה גם פעם מקרה שאתה יודע, גם מטר הלך לבד ולא מסר לו. זה היה כבר בסוף, אחרי שהוא הכין להם כל כך הרבה מצבים, ובמקום... משהו שם בהתנהלות של דיה סבא במשחק לא הייתה טובה. ראית נכון, ראית נכון, ואין ספק ש... זה כפי הנראה אובר מוטיבציה, כמו שאומרים. יכול להיות, אני לא אומר. התוצאה היא תוצאה לא טובה מבחינתו. לפעמים שחקן, אתה יודע, כשנכנס מחליף, רוצה לכבוש את העולם. לא הוכח. וכן, והוא עושה פעולה הפוכה, ודיה סבא... דיה סבא שחקן נהדר, אין לנו ספק. אבל אתר אמר לו דבר יפה, דיה זה נבחרת. ואי אפשר משחק אנוכי. לא משחקים פה בשכונה. וכן, ובדיוק, זה נבחרת, ולכן בסדר גמור. אתה יודע, עבר כמה דברים בחדר הלבשה. לא, אבל היה אפשר לראות את זה גם ביציע, כולם דיברו על זה. זה היה מאוד מוזר שהוא לא מוסר חזרת הכדורים לאנשים שהוא יכול בקלות להעמיד אותם מול השאר. בוא נאמר, אם הנבחרת הייתה חלילה מבחינת עושה טקו, אז זה היה תופס. ברור. ואני חושב שבאמת מה שנקרא עונש חינוכי, של לא לפתוח, אפילו לא לשחק משחק הבא. לא מאמין שזה יקרה, למה... אם הוא פותח, אז זה קצת עצוב. אני אגיד לך למה, מכיוון שבן סער לדעתי לא יהיה קשה. אז תומר חמד שיעלה. כן? אבל זה לא פשוטת משחק, אתה צריך משהו מהיר ליד... לא יודע. אגב, בכלל, אני חושב שראינו שם את כל החבר'ה של המגזר, כל הכבוד להם, שיחקו. בירם וטוואטחה היו דרגה אחת מהכולם. אני חייב להגיד לכם שהשילוב, ואנחנו תכף גם נשמע את התגובות של השחקנים האלה מיד אחרי המשחק במיקזון, אבל השילוב של קיאל, שמבחינתי הוא וטוואטחה ביחד, היו מצטיינים. נכון. אתה ממש ראית... אני חושב שנתחו היה גם מעולה. תראו, אז תראו כמה, כן, כמה אבל, אנחנו אומרים, אבל... ודבור היה טוב. דבור, קיאל, טוואטחה, השלישייה הזו שכאילו עם חץ כזה משמאל לאמצע כלפי מעלה. עשו דברים מאוד יפים. אם נראה מפת חום של המשחק בלי שראיתי, אני אומר לכם שהכל עבר דרך השלושה האלה. השלושה האלה ניהלו ולקחו עליהם את המשחק. דבור, קיאל, טוואטחה, זה משחק שלהם. תגיד לי, אתה יכול להסביר לי אבל לגבי עומרי בן ארוש? וואלה, שיחק מצוין, תקשיב טוב, אתה אומר לעצמך. שמע, הוא משחק שמונה משחקים בבלגיה, פותח בהרכב ונראה טוב, אבל ראינו אותו בחיפה, כלום ושום דבר היה, תקשיב. ואגב, וגם לפני זה במכבי תל אביב. נכון, גם במכבי תל אביב שנה אחת, השנה האחרונה שלו. ואתה אומר, מה קורה פה? איך זה יכול להיות? וואלה, הוא מגן שמאלי לא רע בכלל. לפעמים, לפעמים שחקן, לפעמים שחקן שעושה סוויץ'. אני לא רוצה להחזיק, אבל זה תמוה, שכל כך הרבה שחקנים... זה תמוה, יש הרבה שחקנים במכבי חיפה שלא הצליחו, או שלא נתנו להם צ'אנס נכון, אבל זה לא משנה. לפעמים אתה משנה אווירה, וזה עושה לך רק טוב. זה לא רק במכבי חיפה, זה גם בבאר שבע קורה, במכבי תל אביב, ואתה משנה אווירה, וזה עושה לך רק טוב. לפעמים זה לא נדבק, אין מה לעשות. לפעמים לא נדבק. אני חייב, אין פה, אומנם... כמה יכול לו להידבק? דרור היום על תקן הפרשן פה. יש לנו פה שני כתבים שכל אחד גם פרשן בעצמו, אבל לא בהגדרה, אין לנו פה היום את בנאדו ולבנטל ודורה ואהרונוביץ' וקטן, אבל אני חייב רגע לשאול, הרכב שאתמול ראינו, ואני לא מדבר על השחקנים, השיטה, ה-5-3-2 הזה, שבעצם טוואטחה ודסה הם היו מה שנקרא הווינגרים, והם היו לדעתי יותר שחקני התקפה מאשר הגנה. וזה הרכב שנכון, זה נשמע 5-3-2, זה כאילו הגנתי, וזה על פניו הרבה יותר התקפתי. זה הרכב שכל הזמן במכבי חיפה, האוהדים, מה שהם רוצים לראות מרוטן שלא קורה, זה השיטה שבה רמי גרשון יכול לבוא יותר לידי ביטוי, זו השיטה שכאילו אנחנו יכולים לראות מכבי חיפה אחרת, יותר טובה, יותר התקפית, זה אני רוצה להבין. אבל בשביל זה אתה צריך... אני שואל, אני לא אומר. שנייה, אז אני אגיד מה שאני חושב. אתה צריך בשביל השיטה הזאת של שחקנים מהצדדים, מהירים ואיכותיים מאוד, כמו שתואת לך ודאסה, ואין לך את זה במכבי חיפה. קודם כל, אתה יכול לייצר, אתה יכול מבוקה וסן. מי? מבוקה וסן מהירים. מבוקה מהיר ומייצר כל הזמן. בדיוק, לכן אם אתה צריך עם שלושה בלמים, זה יכול להיות. מבוקה מהיר ולא יעיל, כשהוא הגיע יותר אל, הוא לא יעיל. המסירות שלו לא מדויקות, אתה לא יכול... המסירות שלו הכי מדויקות במכבי חיפה. הוא יצר שישה מצבים במשחק האחרון. אבל שלא עשו אתם כלום. שלא נתנו גולים. עם כל הכבוד... יש לך, חסרה לך איכות בחלק הקדמי לחיפה. גם וגם, גם. אתה לא יכול להשוות, עם כל הכבוד למבוקה, לדעתי אלי דסה עולה עליו. אלי דסה בסדר, אבל לקחת את הדוגמה הכי קיצוני. רגע, לא קיצוני, אפשר לשאוב אלי דסה, אנחנו לא... הוא המגן הימני הכי טוב בארץ. נכון? דרך אגב, אלי דסה, בעיניי, כשדיברתם קודם על תורתך, כשתורתך כבר איבד את הכוחות שלו ויצא החוצה, אלי דסה דקה 85 ודקה 90 עוד המשיך לפרוץ לאורך הקו. בסדר, כי אלה, הוא משחק באופן סדיר ותורתך פחות. השיטה הזאת טובה, כשיש לך באמת שני שחקנים מהצדדים איכותיים ומהירים.
לגבי הבלמים, זה אמור איפשהו אולי לחפות על יכולת לא מי יודע מה. באמת, שלושה בלמים, לקחנו שלושה בלמים שהם לא מצטיינים ולא הצטיינו בתקופה האחרונה. נכון. וזה לא בהכרח שמשלושה בינונים אתה תעשה שני בלמים טובים. הפעם זה עבד לא רע, זה עבד גם כי סקוטלנד לא באמת יזמו. סקוטלנד לא יזמו, ואחר כך גם מורחק להם משחקן, אז איכשהו התלבש. אני לא בונה על הבלמים האלה יותר מדי לעתיד, אבל מה שכן, על שני השחקנים מהכנפיים, על האמצע עם בירם קיאל ודור פרץ שהולך ומשפר. בקיצור, זו השיטה שיכולה להתאים למכבי חיפה? אני תמיד טוען שיש שלושה בלמים, אבל יש לו את רמי גרשון, יש לו את מי עוד, חפשי ועתיין רנן. שלושה בלמים, שים את הווינגרים שם, את סן ואת מבוקה, וואלה מרה, אבל ההולנדים מקובעים, למדנו, הם לא משנים, שיטת משחק, אותה שיטה, ולא יעזור. מה עדיף, הולנדים או אוסטרים? מבוקה ו... איך קוראים לו? מבוקה וסן מנחם, הם גם באופי שלהם יותר התקפיים מהגנתי. סן שיחק הרבה פעמים, קשר שנה שעברה. יפה, לכן, אם אתה משחק בשיטה הזאת, זה מאוד יעזור, אבל עוד פעם, אתה נתקל בסופו של דבר, שאתה יכול להכניס כדורים טובים לאמצע. למכבי חיפה אין היום איכות בחלק הקדמי, וקשה לה מאוד להפקיע שערים. קאמר היה אמור לעשות ההבדל. אנחנו עוד נשוב למכבי חיפה וגם להפועל חיפה, נדבר גם על בירם, נדבר גם על מקסים פלקוצ'נקו, ואגב, איך הוא יושב בספסל בהפועל? לא רק זה, גם בכלל כל מה שקורה איתו, ה-ups and down האלה, וגם היה לו משחק, והיה לו משחק טוב בנבחרת הצעירה, כבש, והיה שחקן, והיה בין הבולטים. אפרופו זה משחק בלי לחץ. כן, זה גר בשביל זה, משחק בלי לחץ. עדיין, אם אני ניר קלינגר, אני מאוד שמח לראות שהוא כבש. עוד מעט נדבר גם על ההכנסות וההוצאות של יואב כץ בשנים האחרונות, כתבה של גידי ליפקין בוואן, אבל לפני זה אנחנו רוצים עוד ככה באמת לשחוט את הלימון בנושא הנבחרת אתמול. הנה כמה הודעות שאתם כתבתם לנו. מוטי רושם בנושא דיה סבא שדיברנו מקודם, אני לא יודע מה אתם מתפלים על דיה סבא, הוא עשה את זה גם בנתניה, ואם תראו אותו בבאר שבע מאז שהוא הגיע, גם שם הוא עושה את זה. אז אני לא שמתי לב את זה בבאר שבע. בבאר שבע אני גם לא רואה. בנתניה כן, אבל שם, אבל שם אתה לא סיבה. נכון. בנתניה זה אחרת. בבאר שבע עוד לא נכנס, רק נכנס. אוקיי, זו הודעה של מוטי. לא, בסדר, אני רק אומר. לא, לא זמן עדיין. ירון צ'יבוטרו רושם לנו, סן מנחם מוכח את עצמו בכל משחק, וכשאתה בונה סגל שלד לשנים הבאות, 3 נקודות, צריך לקחת את זה בחשבון. עוד פעם, השאלה רק האם בונים עליו כמגן שמאלי ראשון לשנתיים הבאות, לא לשנה הזאת. מי בונה? אם כן, סבבה. לא, מי בונה השנה? הם לא יודעים על עצמם מה יהיה. אז בסדר, אז אם לא, אז למה למהר להחתים אותו? לא, קודם כל, יש לפעמים, אמרתי, יש לו, החוזה שלו לא היה מסתיים בסוף העונה. לא, לא מסתיים. הם היו צריכים, הם היו בקטע שהם היו חייבים פה לגעת בחוזה שלו. זאת אומרת, היה פה איזה סיפור, כנראה משהו כמו יציב עליה, שהיו חייבים לממש אופציה. במקרה שלו היה צריך בו לשבת על החוזה. לדעתי שנה שעברה מימשו את האופציה כבר לארבע שנים קדימה. כנראה שפה הייתה הבטחה לשדרוג. הייתה הבטחה פה כנראה לשדרוג. אז תשדרג לו בלי להאריך בשנים. לדעתי הוא חתום לחמש-שש שנים קדימה כבר, אני לא יודע כמה. אתה מנציח את הבינוניות. טוב, איליה חביס רושם, אם טוואטחה ימשיך לא לקבל דקות בגרמניה, חייבים ללכת עליו בכל הכוח, היה הכי טוב במגרש אתמול. אין סיכוי שהוא יחזור. חבר'ה, מי עוזב קבוצת... וגם אם לא שם, הוא יהיה באירופה. יש לך בדיוק, יש לך מספיק קצר באירופה. טלב לא רוצה לחזור, זה כל ה... לא, אגב, הוא כן שיחק, הוא היה פצוע כמעט חודש. הוא משחק לא רע. הוא משתלב פה 20 דקות, פה רבע שעה. בסדר גמור. משחק, גם בליגה האירופית. אני טוען, שחקן טוב צריך לשחק. אגב, אני בטוח גם שהמשחק של אתמול, אם המאמן שלו ראה את המשחק, עשה לו שירות טוב. נכון. גם בשביל עצמו באופן אישי. לגמרי מסכים איתך. ציון בן חמו רושם, שאני אמרתי לכם להביא את קרמר וריינן וסנטוס, והיו מביאים את... היו מביאים את טוואטחה וקיאל, היינו עכשיו בצמרת. איזה להביא את עכשיו את טוואטחה וקיאל? לא, הוא אומר שהוא אמר כאילו בתחילת שנה, כשדיברו, שהוא כנראה רוצה את זה, אבל אי אפשר להביא אותם. זה לא רלוונטי להגיד, בוא נביא את מסי, מה זה? נראה לכם שברם קיאל לא הייתה משלם את 650. ברם קיאל יעזוב קבוצת פרמייר ליג כדי לבוא לפה. זה סתם פנטזיות וספינים והכל טוב ויפה, עזוב, נו. זה לא ריאלי בכלל. טוב, דיברנו על טוואטחה וקיאל, אז באמת, כמו שאני אמרתי, הם היו המצטיינים שלי אתמול ביחד. בוא נשמע מה היה להם להגיד גם לך וגם לתומר, כל הכתבים במיקזון. תומר חמוד מאוד כן, אהבת? נשמע תאורה. הנה, טלב טוואטחה אחרי המשחק. ככה עמדה ומתחיל דבר. אני חושב שכל ה-11 שחקנים והמחליפים שנכנסו, כולם היו מצטיינים היום, במיוחד במחצית השנייה. האמנו ודיברנו... אחד עם השני במחצית שחייבים לצאת ולתת הכל וזה מה שעשינו עם הדחיפה של הקהל שהיה מאוד עזרו לנו ומקווה שנמשיך ככה זה היה משחק מאוד מאוד חשוב לנו שנחזיר את האימון של הקהל
אני מקווה שכבר יום ראשון למשחק הכי חשוב שלנו, הקמפיין נראה לי, שטרנר יהיה מלא וידחפו אותנו, למה אנחנו בלי הקהל. שלוש נקודות, אנחנו בלי הקהל. אז גם השחקנים מבינים את החשיבות של הקהל, ואני בטוח שגם השחקנים אתמול התחזבו לראות שבאו רק רבבה. בסדר, אבל מי פה צריך, אמרתי, זה נקודת שפל, ומי פה צריך להתקדם קדימה, וניצחת. אין סיבה בטוטו טרנר. אגב, זה סיבה גם, לקהל הגיע. בדיוק, אין סיבה עכשיו, אתה יודע, לדוש במה לא היה. עכשיו מה יהיה? מה יהיה? יש טוטו טרנר, באר שבע, תבואו שם, תעודדו, אלבניה, המספר של אתמול, בטוטו טרנר, זה מגרש מלא. נכון? אז אין סיבה גם לא לנצח את המשחק השני עכשיו, ואני מאמין שגם יעשו את זה, בוא, אלבניה, ראינו אותם, כן? אז צריך לבוא אם לצח. אם אתה צחק באותה יכולת, אתה תעשה את כן, זה. אם לא. אתה לא תהיה באותה יכולת. בוא, גם נגיד אגב, אלבניה, במשחק הראשון, חצי ראשון היינו טובים, נכון? שמעתי מאחד השחקנים, שלדעתם לפחות, האישית של השחקנים, הסקוטים הרבה יותר קשים מאלבנים. לפי איך שהם מנתחים את זה השחקנים. נו, הסקוטים יותר טובים כקבוצה. בסדר גמור, זה אומר שבאלבניה צריך להיות יותר קל נגד מה שהיה נגד הסקוטים. פה נגד אלבניה חייב להיות יותר קל, כי אלבנים לא נמצאים גם בשפל שלהם. אז זה הזמן לנצח, ולשש נקודות. אז זה עדיין לא מבטיח אבל עלייה, נכון תומר? זה הפרש שערים? לא, אתה נשאר בתמונה, אתה נשאר בעניינים. אתה נשאר בתמונה? בוא נגיד שעדיף לנצח בבית אלבניה. אחרי שפתחת נפסד בחוץ, אין לך עכשיו מקום לטעות. זה המקום שלך לנפילה. אתה צריך להמשיך את המומנטום ולנצח את המשחק. כן, אבל אני אומר, בגלל שיש שלוש קבוצות כאן בבית, אתה צריך גם הפרש שערים לקחת בחשבון שהוא יכול להיות משמעותי. בסדר, קודם כל תנצח. תנצח. קודם כל תנצח. לא רק לנצח 2-0, זה יכול... אתה מנצח ומצליח לשחות תיקו בסקוטלנד. כן. ויהיה לך קשה בסקוטלנד, זה לא יהיה אותו משחק. וזה לא נגמר פה, יש לך חצי גמר. בוא נשמע, תודה, שלב שלב. בוא נשמע מה היה למונס דבור, גם כן אחד המצטיינים והטובים אתמול בנבחרת להגיד אחרי המשחק. כן, סוף סוף ניצחנו, עשינו משחק גדול. אפשר להיות שמחים, ליהנות מהניצחון, אבל לחשוב כבר על יום ראשון, ואיך אנחנו מתכוננים טוב, ובעזרת השם נצח גם ביום ראשון. אמנו בעצמנו, ידענו שאנחנו יכולים לנצח היום, ובסופו של דבר כן עשינו את זה, אני חושב שכן מגיע לנו הניצחון, מגיעות לנו שלוש נקודות, עשינו באמת מאמץ גדול. שמחים מאוד על השלוש נקודות. אני חושב שזה יותר מדי להגיד שזה נבחרת של מונס דבור. היה לי משחק טוב, כן, אני חושב שלכולם היה משחק טוב, אני מרגיש טוב, אני מקבל את הביטחון מהמאמן, מהצוות, גם מהשחקנים מסביבי. אני מאוד מאושר על המגרש, אני שמח שאני גם עוזר לנבחרת, מקווה שבקרוב גם אני אפקיע את הגולים שלי ואני אעזור יותר. אגיד לך את האמת, כן דיברנו על זה ככה לבד, אני, טלב, ביברס, ברם גם, אנחנו ידענו שיש לנו באמת הבנה טובה, ראינו את זה גם באימונים ואמרנו יאללה בוא ניקח על עצמנו גם היום במשחק. עוד פעם, כולם עשו משחק טוב, גם בצד השני, בצד ימין, כולם עבדו קשה, נתנו את 100%. כמו שאמרת, זה נראה הבנה עיוורת, אני מאוד מקווה שזה ימשיך ככה, ורק נלך ולהשתפר. תשמעו, מאוד אהבתי את הדברים של מונס דבור, זה כמובן עיקרי הדברים. שני דברים שאהבתי במיוחד, הראשון, שהוא אומר שם, כן, אנחנו בינינו לבין עצמנו השחקנים, אני מאמין שזה היה בטח בחדר, בשעת לילה עם הפלייסטיישן ועם הסוני, בין טורניר לטורניר, הוא אומר, אני, נטחו, קיאל, טוואטחה, דיברנו ככה, בינינו לבין עצמנו, לא משהו רשמי, ואמרנו שאנחנו ניקח את המשחק על עצמנו. למה אתה מחייך, תומר? כמה הרגשתי את זה. לא, הארבעה שבאמת היו טובים. היו טובים, ותקשיב טוב כמה הרגשנו את זה במגרש. לא, זה... שהם לקחו את המשחק עליהם. תשמע, זה מטורף, הם עשו פה עבודה. דיברו פה על הבנה עיוורת, ואני באמת... זאת אומרת... אתה יודע למה הוא צוחק בצדק? מה זאת אומרת למה הוא צוחק? הוא צוחק, כי על המגרש זה באמת היה ככה. לקחו ארבעה, חמישה שחקנים יוזמה, לקחו את הנבחרת על הכתפיים. וראו שהם לוקחים את היוזמה. אתה רואה את זה? תשמע, אתה רואה את זה בסיום. אתה רואה את טלב, לוקח את כולם לקהל. אתה רואה את דאבור, נותן לו... תשמע, אתה רואה שהם לקחו את הנבחרת על הכתפיים. ואגב, זה לדעתי הסוד, לא רק של הנבחרת, של כל קבוצה כדי להצליח, השלד הזה של השלושה, ארבעה, חמישה דומיננטים, שיש ביניהם חברות, וכמו שאמר, הבנה עיוורת. הבנה עיוורת. אבל גם דומיננטים וגם, אתה יודע, איכותיים בסופו של דבר. מפרגנים אחד לשני. נכון. לא כל אחד לעצמו. נכון. וזה היה יפה לראות את זה. הדבר השני שאומר מונס דבור, לשאלה, האמת, אני לא יודע של מי אז אני מתנצל, אומר, לא, אי אפשר להגיד שהנבחרת היא נבחרת של דבור.
שאלו אותו שם אם זה... זה לא נכון להגיד את זה. גם מי שראה את המשחק אתמול, אתה לא יכול לבוא ולהגיד שזה נבחרת של מונס דבור. הוא עשה איזה זהבי. וחבר'ה, עם כל הכבוד, בוא נע, הוא משחק טוב, הוא חלוץ אדיר, הוא עוד לא הפקיע שערים. הפקיע, אמרתי לך כבר, תרגע. יום ראשון הבטחתי לך. בוא נראה מה הפקיע. קודם כל, הוא איכותי, אבל זה מחק עצום באמת לבוא ולהגיד לו... ברור. עכשיו, השאלה, אבל... אני חייבת לא בנויה על זה. אוקיי, אני אהבתי ש זה לא רק באמת שהוא היה אתמול היחיד מעל כולם. ממש לא. השאלה אבל מה קורה עם השאלה הזאת, אני שאלת את ערן זהבי, ואם ערן זהבי היה במשחק, ואם הוא היה בסגל, האם החיסרון שלו הורגש אתמול? לא. האם ערן זהבי נחוץ לנבחרת כנבחרת של ערן זהבי, כמו שאז ציירו את זה? המזל הגדול, יש פה מצב מסובך. המזל הגדול שהוא לא היה, ואני אסביר למה. וכיוון שהיו חששות גם בהתאחדות, גם בנבחרת, חזרתו של זהבי מאז אותו משחק האחרון שהוא היה, חששו שאולי משהו קצת לא ילך, למה צריך את הכאב ראש הזה? יצא לטובה, ואני חושב שהאנרגיות היו כל כך טובות ביציעים, וואלה שזה רק תרם, מספיק שיבואו 20 איש שיזכרו לזהבי את השלכת הסרט, ואתה יודע, כל אבי... כן, אבל אסור מה ניצחון פה להסיק שלא צריכים את זהבי, אנחנו עדיין צריכים את זהבי, זהבי שחם חזור לנבחרת. יכול להיות שאם זהבי היה משחק אתמול, היה עוד יותר טוב. והוא יחד עם... יכול להיות שלא, אתה אומר. זהבי יחד עם דבר. בסדר, אתה לא יכול בגלל משחק אחד עכשיו פתאום לעשות את זהבי לא רצוי. אני לא אמרתי שהוא לא רצוי, להפך. הוא רצוי. במשחק הספציפי של אתמול יצא לטובה. החוכמה של הרצוג זה לדעת להשתמש בכל השחקנים הטובים שיש לך. ואתה עוד תצטרך את זהבי בעתיד. תראה, זהבי, אם היה במקום בן סער, זה לא היה נורא בכלל, כי יש לו... היה כנראה יותר טוב. יכול להיות יותר טוב, כן. אם כבר מדברים על נקודה חולשה, בן סער היה חלש. אז יפה, אז אין לו בדיוק את התיאום כמו שיש לדבור וזהבי, אבל בסדר, זהבי עוד אפשר להשתמש בו בעתיד. מה זה אפשר? ברור שאפשר, וצריך להשתמש בו. במשחק הספציפי הזה יצא טוב לדעתי. טוב, אנחנו דיברנו על רביעה שהייתה... הרביעה שלקחה את המשחק על עצמה ויש להם הבנה עיוורת, אז בוא נשמע את... חמישייה? למה חמישייה? כי זה כדורסל, סתם. דיבר דבור, אמר, נטחו, קיאל, טוואטחה, דבור, כן. דבור, רביעה? רביעה, נכון. רביעה. טוב, נחמני אומר, זהבי לא נחוץ, חמד לא נחוץ, ארוש לא נחוץ. אז מי בשאר? אם ארוש לא... אולי. לא שאתה לא הייתה לו הרבה עבודה, כן? לא, אבל אתם יודעים מה נחמני מתכוון. לקטע שהוא שחקנים שעצו נגד הנבחרת או עשו פרצופים, הוא כל הזמן הרי יש לו קף כזה שהוא טוען שהם לא צריכים להיות בנבחרת כי הם לא מספיק מחויבים לנבחרת. בוא נשמע אותו, איקה, תעלה את נחמני, נשמע משהו להגיד. בינתיים, בוא נשמע גם מה היה לנטחו, הקפטן, לומר בסיום המשחק. שחק משחק מצוין. הנה נטחו. כן, זה מה שדיברנו לפני המשחק. זה מה שביקשנו מהשחקנים בחדר הלבשה. ואני שמח מאוד באמת שזה נראה על המגרש, הצופים הרגישו את זה, האוהדים הרגישו את זה, וזה גם הורגש בתוצאה. אני באופן אישי יכול להגיד שזה הרגשתי היום כמו כאילו הניצחון הראשון בקריירה שלי, היה כל כך משמח, כל כך להוריד איזה משהו מהגב, מהגוף, וזה היה גם ניצחון שאנחנו נראינו טוב, שיחקנו כדורגל טוב, נלחמנו, רצנו, נתנו הכל, אין לי מילה רעה אחת להגיד על אף אחד. אומר נטחו, הרגשתי כמו ניצחון בכורה. מדהים לשמוע אותו. בחיים לא ראיתי את נטחו כמו שראיתי אותו. אני ראיתי ושמעתי את כל הרעיון של נטחו, ודרך אגב, אפרופו מה שנחמני כתב, אז אני שמעתי גם את הדברים שנטחו אמר, והוא אמר שהוא בעתיד, או בכלל, באופן עקרוני, לא היה מזמן לנבחרת שחקנים שוויתרו במסיבת עיתונאים, לא היה מזמין לנבחרת שחקנים שוויתרו על נבחרת מיוזמתם. שזה לדעתי היה מסר ישיר לערן זהבי. לערן ואולי גם לאחרים. זה בתשובה לשאלה שנחמני שאל אותו באמת במסיבת העיתונאים, ואני חושב שנחמני יכול לתת הסבר על זה. בינו איתנו לקו, ליאב נחמני. צהריים טובים. צהריים טובים. ראית איזה פילי טכנולוגיה? לפני שנייה בוואטסאפ, עכשיו בשידור. כתבת לנו בפאנל שאתה, מבחינתך, זהבי לא נחוץ, חמד לא נחוץ, ארוש לא נחוץ. תומר לוי שבא מכיר אותך כמו כפיית שלו, מסביר שזה בגלל העניין שהם כאילו יצאו נגד הנבחרת, או יצאו נגד בעיות כאלה ואחרות. כל מי ששם את עצמו לפני הנבחרת לא צריך להיות בנבחרת. אני הייתי עושה הפרדה בין השלושה, אבל תכף אני אגיד אם אתם תרצו. אי אפשר לעשות הפרדה. למה? לא כל מקרה דומר למשנה או נחמני? למה? אחד שם קצוץ על סרט הקפטן. לא שם קצוץ. שאלה, עכשיו אני אתעצבן, יצעק משהו, זה יגיד שאני שם קצוץ על הרדיו? לא, אני קיבלתי עצבים ברגע, הוא קיבל עצבים ברגע שהקהל שלו, בבית שלו, קילל אותו בלי שום הצדקה. אין בעיה, אין בעיה. אותו רגע, בהתנדר איתך. הבן אדם נמדד לפי כיסו, כוסו וכעסו. הוא בקע שלו, נפל. תעשה פעולה אחרת, אל תזרוק את סרט הקפטן. הוא זרק בהתנדר איתך.
מתנדר איתך, זה מה שהוא נצל נכון, זה מה שהיה לו. תגיד לי, זה סרט קפטן, מה הוא זרק את הגרב שלו? ואם הוא זורק את החולצה, אז מה? חולצה, אגב, זה אותו דבר מבחינתי. יותר גרוע, יופי, אז לא משנה. אז אני אומר, הוא צריך להיענש על זה, אבל לא לתלות אותו בכיכר העיר. אז בסדר, נשלו אותו מסרט הקפטן, תודה רבה, וזהו. עכשיו בוא תרד עד הסוף לסוף דעתי. אחר כך הגיעו שני שחקנים, במצב שהנבחרת הייתה עוד במצב מצוין, היא כולה הייתה עם הפסד אחד בספרד, ובגלל שהם לא שיחקו נגד ספרד ומאוד נעלבו שהחולצה של איניאסטה הלכה לשחקן אחר, וזה היה להם נורא קשה לשאת את זה, איך לא פתחנו, איך לא שיחקנו במשחק? אלה מקרים יותר חמורים לטעמי. המאמן ככה והמאמן ככה, ומהרגע הזה התחרבן כל הקמפיין, וזה הסיבה שלדעתי הנבחרת הזו הגיעה לאן שהגיעה בסופו של דבר. ולא פחות גרוע, עוד החזירו אותם אחר כך לנבחרת, פתאום תומר חמד גילה שהוא לא משחק מול איטליה. אנחנו שומעים על פציעה בסיבה רשמית, 3 ימים אחר כך או 4 ימים אחר כך, הוא פותח בהרכב של ברייטון וכובש מול ווסט ברומיץ'. זה בעיניי, הדברים האלה, ההרגשה הזאת שהשחקנים לא רוצים ולא מחויבים, הרגשה לא טובה, יותר מזה אני אומר לך, משיחות עם שחקנים בנבחרת, ולא אחד ולא שניים ולא ארבעה, אני אומר לך את זה בצורה חד משמעית, ונתחו לא סתם אמר את מה שהוא אמר, יש שחקנים שלא רוצים להיות בנבחרת. אני אומר גם את עכשיו זה, גם כיום כולם ישמעו, אני בסגל הזה אני קצת פחות זה, לא, בסגל הזה כולם רוצים להיות בסגל שלו, אבל אני אומר לך שיש שחקנים שהנבחרת בשבילם היא נטל. נו, אז שלא הזמינו אותם, מה הבעיה? אוקיי, אז נתחו אמר את הדברים נורא ברור, מי שלא מחויב לא צריך להיות כאן, נקודה סוף. כל הכבוד, אחלה גבר, לא רואה בעיניים, לא מחשבן ימינה ושמאלה, ואמרת האמת, אהבתי. כל מי שהעביר ביקורת על זה שנתחו מקבל סרט קפטן, צ'רקסי, אני מתבייש בכלל להגיד את המילים האלה, אבל אני אומר לכם שמי שראה אתמול את המחויבות של נתחו כקפטן, נתחו סיים את המשחק סחוט, הוא לא יכל לעמוד על... מה זה, פצוע הוא היה, הוא היה עודידה. שמעתם מה אומר, שמחנו כאילו זה ניצחון בכורה. ודורון עומד לידי, הוא עובר לידינו, אמרנו, תשמע, מה הפציע הזה? אז הוא אומר, גם אם אני משחק על רגל אחת ביום ראשון... אני משחק ביום ראשון. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה פה לנצל את הבמה כדי להגיד משהו. אתמול בפריגיים, לפני המשחק, ישבנו דורון, לבנטל, בנאדו, פלטקביץ' ואנוכי, וככה עברנו על ההרכב וניתחנו, והיה ספסל ענק, היה סגל של 22 שחקנים, ודיברנו על זה שנתחו שבאמת באיזשהו שלב אולי כבר קצת מיצת הנבחרת, דיברנו על זה שאולי כבר הוא מזוהה הרי עם כל הקמפיינים שפחות מוצלחים, וזה שהוא משחק בליגיונר ומשחק בחול, זה לא אומר שהוא חייב להיות בנבחרת, כמו שנגיד במכבי חיפה, רועי קיאט או גרשון שהם הסייני השחקה, לא היה הפוך. ודיברנו, אמרנו, כבר רוצים אותו החוצה מהרכב, לא מהנבחרת, אבל מהרכב. כי אתה מחפש רענון, אתה מחפש משהו חדש, ואתמול הוא שיחק אותה. ואתמול הוא שיחק אותה, והוא השתיק אותנו. אתה יודע למה? כי הוא לקח, יש שחקנים של מאמנים, הוא שחקן של מאמן. מי שרואה את ההתנהלות באימונים, תומר, ואני נמצא באימונים, רואה שיש לו חיבור מיוחד עם הרצוג. אז חשוב אלף להודות... כן. דולב, אתה רוצה שנספר לך סיפור על נתחו? זה היה נכון עד למשחק אתמול. אז אני לא, אבל אמרנו משהו אחד. עכשיו אני מתקן מה שאמרנו, כי הוא גם תיקן, הוא עשה... אני מאוד אוהב את נתחו, אפילו שאומרים, הוא לא נתן כלום בשנים האחרונות וזה, אבל שחקן שמשחק כל כך בשביל... אתמול ראיתי שחקן שמחויב... לא, זה לא סתם. אתמול ראיתי שחקן שמחויב, והשאיר את הלב והנשמה על הדשא הנבחרת. כן, ליאב, סיפור. אפרופו סרט קפטן, יש קפטן אחד שזרק סרט ואנחנו יודעים, מכירים את כל הסיפור. נו, היה, נגמר, אני יכול לשמוע על זה. מה עשה ביברס נתחו השבוע עם סרט הקפטן? ביברס נתחו השבוע עם סרט הקפטן, כל השחקנים שהגיעו, קודם כל עשה סוג של שיחה במלון, בלובי של המלון, ביום השני כמדומני, עשה שיחה ודיבר עם השחקנים על זה שצריך לשים את כל מה שהיה מאחור, להרגיע, לבוא מוכנים, לבוא מחויבים. כל זה אגב בתיאום עם צוות מקצועי, סוג של קפטן שהוא בין השחקנים לבין הצוות המקצועי. היו כמה שחקנים שהעבירו לו כל מיני דברים קטנים, אתה יודע, זה הפריע לנו פעם קודמת, זה היה לנו קצת פחות זה. ביברס בא עם הדברים האלה הלאה, תיקן אותם, סידרו את הדברים, שחקנים הרגישו הרבה יותר נוח. מנהיג אמיתי, אני חושב שהוא ומונס הפכו להיות המנהיגים של הנבחרת. אגב, לא יודע אם שמתם לב בין השורות, אבל מקודם, לפני נחמני, ששמענו את הדברים של נתחו, אני רוצה להשמיע לכם שוב את המשפט הראשון שלו. עמודי, בוא נשמיע רגע שוב את נתחו. שימו לב למשפט פתיחה של נתחו, איך הוא מציג את הדברים. הנה נתחו, אתמול אחרי המשחק. כן, זה מה שדיברנו לפני המשחק. זה מה שביקשנו מהשחקנים בחדר הלבשה. ואני שמח מאוד באמת ש... אוקיי, שמעתם מה אומר? זה מה שדיברנו לפני המשחק? זה מה שביקשנו מהשחקנים, זאת אומרת... זה לא רק הוא.
אני מניח שגם מול הספור, חבר'ה, בוא, ראינו את זה. אבל הוא אומר... מי שרואה את הסיום המשחק היה... אני חושב שגם בירם. אבל זה גם דיבור של אחד שלוקח על עצמו... נכון. ויש לו אומץ להגיד, ביקשנו מהשחקנים. זה דיבור של מאמן. זה דיבור שהוא אחד שהוא לבל אחד. יפה. של קפטן. בוא נאמר, לא ראיתי תומרי בן ארוש בסיום המשחק, או איתן טיבי בסיום המשחק, עם אותם אמוציות כמו שהיה למונס בירם וטוואטחה. אתה גם לא תראה איזה סוג אחר של שחקנים. זה סוג אחר, אבל לא כולם באותו... אבל ראית שאלה לקחו על עצמם את המשחק. לי יש תחושה שכל עוד הרביעה הזאת, ונחמני, תקן אותי אם אני טועה, כל הרביעה הזאת של טאואטחה, קיאל, נדחו, דבור... וגם את דיה אפשר להוסיף. אבל כרגע הרביעה הזו, שמה? כל עוד תישאר ביה, חזקה וביחד בהרכב, לא, דיה לא, אה? אנחנו צפויים לראות אותו. תן לי רק לסיום. אני אגיד לכם עוד דבר. כל הזמן היה תפוח אדמה לוהט כזה, שאנשים פחדו לבוא ולהגיד, דיברו תמיד על זה שיש המון שחקנים, הרבה שחקנים עכשיו בני מיעוטים בנבחרת, ואתה יודע, תמיד היו את כל האנשים, סליחה שאני אומר את זה, המגעילים מסביב, שהיו אומרים, בגלל שהם כך הם לא מחויבים, בגלל שהם באו... אז אני אומר לכם... מה, אני אף אחד לא מושלם, יש גם גזענים, מה לעשות? מה שיפה בנבחרת הזאת, ואני אומר לכם, הזאת שהייתה אתמול, אני לא מדבר על כל שאר, מה שאני רואה בשבוע האחרון, שאין הבדל, וכולם מחויבים לנבחרת. לגמרי מסכים איתך. אגב, זה לא בושה להגיד. זה לא בושה להגיד, אבל זה צריך להיות משהו רלוונטי, חברים. בהרכב. שלא נתבלבל פה, זה צריך להיות משהו רלוונטי, המחויבות הזאת לנבחרת. בעצם זה שנחמני בצדק, דרך אגב, מזכיר את זה, זה אומר שבפעמים האחרונות זה לא היה ככה, אבל זה משהו שחייב להיות רלוונטי. אני ראיתי את השינוי. מה זאת אומרת שחקנים שמגיעים רלוונטיים לנבחרת? אתמול ראיתי את השינוי. לא מחויבים לנבחרת. ראיתי את השינוי גם בהמנון. ולמה הכוונה? לא ראיתי שחקנים ש... יפה. לא הורידו את הראש, הרימו את הראש. ומי פה ראיתי את השינוי? זאת אומרת... דורון רואה את הדברים. שפת גוף, חביבי. הוא רואה הכל. הכל מכל מכל. דורון מומחה. גם אם לא שרים, הם בעצם אומרים, אני אהבתי את זה. אהבתי בכל הכבוד. וזה נבחרת אחת, מאוחדת, מלוכדת, ולא אכפת לי אם זה X או Y או Z. ברור, מה זאת אומרת? טוב, דרון, מי שהכי טוב שישחק. והקהל אהב את זה. ומי שלא רוצה להיות פה, שלא יהיה פה. בדיוק. נחמני, פתחתי ואני אסיים, קיבלת הרבה זמן שידור יקר נחמני. עכשיו תן לי להגיב, ואני אגיד לך מה ההבדל. מה שהתכוונתי, ההבדל בין השלישייה הזאת שקרחת את כולם בחבל אחד, אני מדבר על זהבי, על חמד ועל ארוש. חמד וארוש שמו את הנבחרת, זלזלו אולי, כשלא באו, לא מצא חן ביניהם משהו, לא באו, זה אתה צודק ב-100%. זהבי לא כך, זהבי תמיד היה בא, מכל מקום איפשהו לא נמצא, מסין שזה רחוק מאוד, פצוע, לא פצוע. רחוק מאוד, מסכן, תיסה קשה. היה מגיע תמיד, זהבי אוהב את המשחק, יותר מכל אחד, יותר מכל אחד, מי שמכיר את זהבי, רגע, תתן לי להשלים. הוא היה פצוע, למה? תן לי להשלים. נו, לא להשלים, רגע, נחמני, תן לו להשלים. זהבי, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל שמעתי מאנשים שמכירים אותו מהסביבה וחברים שלו, הוא מגיע גם היום כשהוא השחקן המרוויח ביותר אי פעם בישראל, הוא מגיע, הוא משחק בשכונה עם החבר'ה שלו שם באזור תל אביב איפה שהוא גר. נו, נשאר בן אדם, מה זה קשור? הוא אוהב את המשחק, הוא לא מוותר על הנבחרת, הוא לא ויתר על הנבחרת אף פעם. אף אחד לא אמר שהוא ויתר, אבל מי אמר? הוא עשה טעות. לא, ההבדל, הוא עשה טעות, אני אומר את זה. הוא הודיע על פרישה אחר כך. הודיע על פרישה, קיבל עונש. בואו. הוא הודיע על פרישה לפני שהוא קיבל את העונש. בוא נעשה סדר כרונולוגי רק של השבוע האחרון לגבי רן זהבי. הוא לא... תחילת השבוע זימון לנבחרת. יום אחר כך שחרור מהנבחרת, שלושה ימים אחר כך תמונות באינסטגרם מהמלדיבים. אבל מה אתה רוצה? מה, רגע, אתה בעצם מה? שהוא יישב בבית עם שק על הראש כי הוא לא יכול לשחק, הוא פצוע. אתה חותר למה? שהוא לא היה פצוע ממש? למה? גם בסין הוא לא שיחק, הוא יושב ביציאה, מה אתה מדבר? קודם כל בסין הוא לא שיחק, אני חושב לזה שבנבחרת יש דבר של נראות, וזה לא נראה טוב. מה לא נראה טוב? לא נראה טוב, הוא לא מסכים איתך, לא מסכים איתך. נחמני, נו בחייך, זה לא עכשיו קבוצה. זה לא עכשיו קבוצה. חבר'ה, שחקן, אם הוא לא יכול לשחק והוא לא בריא, לא צריך לשבת עם שק על הראש בבית. כדי להגיד, הנה, באתי, הייתי... מותר לו לצאת לחופש, מותר לו לבלות, מה העניין? זה עדיין לא אומר שהוא צריך לשבת בבית. אגב, וגם שם אני רואה אותו מתאמן בלי הפסקה. כן, בסדר, אבל זה לא משנה, מותר לו. אם הוא מתאמן בלי הפסקה, זה הכל בסדר. אני רואה אותו באינסטגרם, מתאמן שם בלי סוף, בטח. מה מתאמן? כדורגל? כושר. אה, כושר זה מה? גם פה הוא לא יכול כדורגל, הוא פצוע, חבר'ה, מה אתם עוזבו את הבן אדם? מה יש? אמרתי שהבן אדם לא שיחק גם בסין, צריך להגיד. נכון, גמרנו, אז נו, אז לכן אין לו מה לחפש פה. עזוב את זה, אבי, נחמני, עזוב אותו. אני לא זה, אני אומר מה דעתי. בסדר גמור. בסדר גמור, מכבדים, הכל בסדר. שחקנים שאני מרגיש מהם, שחקנים שאני מרגיש. ואתה יודע משהו? במשחקי נבחרת זה המקום היחיד שאני מרשה לעצמי לשבת ביציע עיתונאים כמו אוהד, ולקפוץ בשערים, והכל, ולחיות את המשחק.
כאילו זה הדבר הכי חשוב לי באותו רגע, וזה הדבר הכי חשוב לי באותו רגע. אם אני מרגיש מחלק מהשחקנים שהנבחרת לא חשובה להם כמו שהיא חשובה לי, אז זכותי לבוא ולהגיד את דבר האלה. האמת, הייתם צריכים לראות אותו אתמול, ישבתי לידו במשחק. נחמני, כן, חוויה, הוא עד. תקשיבו, ממש היה בתוך המשחק. טוב, אני רוצה עוד שתי הודעות להקריא לכם, נחמני, אתם מוזמן נשאר על הקו. איליה רושם לנו בצרפת, בהמשך מה שדיברנו מקודם, על עניין של השישה שחקנים מהמגזר שפתחו בהרכב, ודון שראה את השפת גוף השונה של העמידה. אהבתי את זה, אהבתי. באמת, ראש מורם, בגאווה, אז נכון, הם לא שערו, אבל רושם איליה, בצרפת, אלופת העולם, או בגרמניה, אלופת העולם לפני כן, גם שם כל המתאזרחים שרים את ההמנון? גם לא. גם לא. אגב, הם לא צריכים לשיר את ההמנון, נקודה. קודם כל, הם לא צריכים, הם ממש לא צריכים, ואין לנו טענות אליהם, הכל. אהבתי, אבל את הגישה שלהם. נכון. זה הגישה של חבר'ה ווינרים, שבאים, עבדו למען הנבחרת. אתה יודע מה? עבדו למען הנבחרת. ראיתי את זה בסיום, ראיתי את שפת הגוף. בואי נתן לפתוח. מתי ראינו אותו ככה מרים את הקהל? אני חושב שכל הסוגיה הזו של ההמנון, כן, שער, לא, זה לא רלוונטי. המילים לא מתאימות לאנשים שהם לא יהודים. אבל יפה מאוד שאתמול ראינו את המרימים ראש. פעם שעברה לא אהבתי, בגלל זה גם הערתי. אבל גם הכל היה זכר בנה והייתה נראה לא טובה עכשיו, וזה כאילו מרגיש. לא משנה. שיעשו את הדברים שהם עשו על המגרש. בדיוק, שימשיכו ככה. זה מה שחשוב. לא אם הם שרים את ההמנון או לא שרים את ההמנון. דברים ושיחקו וכל הכבוד להם. בנוסף, עומרי ביקש שנחמי לדור פרץ על הלחימה שלו, והוא מדגיש, אני לא אוהד מכבי בתל אביב, אבל חשוב להדגיש. שחקן, זה אחד השחקנים הכי טובים שגדלו. עוד דבר, זהבי בא ורמז על זה שחלק מה, אתה יודע, אוהדים, אנחנו יודעים, אולי מכבי חיפה, אולי שחקנים אחרים. אתמול עמדו באותו אצטדיון, האלפים שהגיעו וכן הגיעו, ועודדו דור פרץ, ושרים לדור פרץ. אז הנה, בבקשה. מה הקשר? לא הבנתי, עכשיו לא הבנתי בכלל מה הקשר. לא, אני אסביר. שהוא מכבי תל אביב? כן. מה הקשור, דר פרץ מכבי תל אביב? אבל זהבי היה בשלכם סדין אדום. זהבי היה סדין אדום לכל אוהדי מכבי חיפה, לאוהדי ביתר ירושלים, לאוהדי הפועל תל אביב, הוא היה סדין אדום לכולם. מה אתה משווה אותו לדור פרץ בכלל? לא, זה משהו אחר. אני רק אומר שזה לדעתי לא קשור לשיוך של שחקן לקבוצה זו או אחרת. שחקן שמשאיר את הלב שלו בשביל הנבחרת, בסופו של דבר כשבאים לאצטדיון אוהדי נבחרת, הם לא אוהדי מכבי. כן, אבל אז תתפלא, אל תתמם, זהבי. אל תתמם, אנחנו יודעים אוהדי ביתר ירושלים שמקלים שחקנים מקבוצות אחרות את הבאסואן במכבי חיפה, כאילו אנחנו יודעים, אל תתמם בקטע הזה. אבל דבר אחד צריך להגיד. אם זהבי היה שחקן של מכבי חיפה פה במשחק או בסמי עופר, לא היו מקללים אותו. אני מבטיח לך חד משמעית. אף אחד לא היה מקלל אותו. צריך גם להגיד דבר אחר. אני לא חושב שיש לנו איזשהו משהו להגיד על המחויבות של זהבי כשהוא מגיע לנבחרת. אין ספק. ולכן צריך לזכור שהוא חטף את הכללות האלה, שהוא נתן 100-200% לנבחרת, הוא חטף את הכללות האלה, לא שהוא זלזל או משהו כזה. כתוצאה מהמחאה של הקהל והכללות הוא זרק בסופו של דבר. שגה לחלוטין. שגה שילם, חזר. אבל אי אפשר לדבר על המחויבות שלו, יש לו מחויבות סילה נבחרת. מחויב, בלי ספק אפילו. טוב, דאב לחמני, אנחנו נאחל לך סוף שבוע רגוע, שקט, נעים, ולפני שניפרד, תספר לי מה בסירים היום? האמת היא שחזרתי כל כך מאוחר אתמול. אוי ואבוי, אל תגיד לי שאין סירים. מה זה אין סירים? ומי מכין אוכל? עוד לא. אוי ואבוי, אלוהים. רגע, אתה לא בדרך לעדן בן מסעת? תשאירו על עדן בן מסעת שם. אני יוצא, אני קודם כל, אני אגיע לעדן בן מסעת, אני רק עוד לפני זה. איפה האירוע? שאני בשביל לבוא שלנו. אז מן הסתם, נחמני, בטח באירוע יהיה הרבה אוכל. אומר לי, טוב, אסור להגיד את זה, אבל אולם מכובד מאוד. תיקח קצת אוכל הביתה. תשים צ'ק שם עבורי ועבור תומר. מה אתה רוצה עכשיו? חבר'ה, יותר חשוב מהכל, לאה עכשיו משחררת את הבן שלי הבן שלי כמה דקות, ואז אני... יאללה, בעזרת השם, הכל... תיקח אותו לאירוע, נו, תגיד לו, בא במקומי. כן, גם במקומי, תשלח שם צ'ק במקומנו. בסדר? דורון, הכי טוב לשלוח צ'ק. שלח צ'ק במקומי, ודורון יחזיר לך אחר כך, הכל בסדר. לא, כבר דיברתי עם עדן, יש גם נבחרת. נחמני. דחפו לנו נבחרת. תודה רבה. 45. שבת שלום, להתראות. והאמת שהשבת עשו כבר אותי אותו דבר, בלי הסרים של נחמני, לא יודע. טוב, לדעתי הוא מסתבך עם האישה. לא, בלגן. טוב, יש לנו עכשיו חידה לשישי, באיחור קל, אבל לא נוותר עליה. שימו לב, עם צבעי ביתר אני מזוהה, בראשון אנסה לעקוץ את האלבנים, לדמרי ולי יש מחנה משותף. מי אני? אני אחוד את החידה בשנית. עם צבעי ביתר אני מזוהה, בראשון אנסה לעקוץ את האלבנים, לדמרי ולי יש מכנה משותף, מי אני? התשובות שלכם עכשיו ל-0526-250-250, זה המספר שלנו בוואטסאפ, 0526-250-250.
250, אפשר גם בפייסבוק, אנחנו בשעה הבאה נעדכן על הזוכה וגם על התשובה. אחד מכם שיהיה מהיר ביותר יזכה בהמבורגר טעים באופן מוגזם בבלק בר בורגר, ויזכה בשובר לארוחה זוגית עסקית בבלק בורגר חיפה, גרנד קניון וסינמול. ועכשיו דורון, משלוחים עד הבית. יפה. אז אם אתה רעב... התוכנית משודרת בחסות. מהיום, ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. דורון, רשמת? כוכבית מה? 50-60, לא? 35-38. 35-38. לשלוחים באזור חיפה, קריות ונשר. פעם אחת בערב, תגיד לי, אוסי, אוסי, היום את לא מבשלת. וגם אני לא. היום אני מזמין לך בלק עד הבית. לא, לא היום. אה, אוקיי. זה יום אחד השבוע. רוצה להרוג אותו. לא היום, נו, בחיית רבה. ביום ראשון, בשני, שני, שלישי כזה. אוסי, היום עזבי את הסירים. היום מתפנקים. יאללה, כן, בכיף. מסעדה. אז מה המספר? 35-60, לא? 35-38. בסדר, נו, בחייך, אני מסי מיליון פה, אתה משגע אותי, מתקיל אותי כל שנייה, מה המספר, מה המספר? אז רגע, מה המספר סתם? תשאל אותי ותעשה לי בחן בסוף התוכנית. נעשה לך בחן בסוף התוכנית. טוב, אנחנו מתקרבים לסיום השעה הראשונה. בשעה הבאה אנחנו נהיה עם אוהדי הנבחרת, אוהדי מכבי, אוהדי הפועל. אפשר להירשם, לתפוס מקום על קו הטלפון, 0526. עוד 5 דקות תעבור. בצ'יק. 0526-250-250. יש לנו דחוב קטן לגבי הסיכום של הנבחרת. מגיע גם לבירם קיאל, שנסכם את הדברים שלו ונשמע גם אותו. אז הנה מה שהיה לבירם קיאל לומר אתמול בסיום המשחק. כל הקרדיט למאמן, לצוות שלו, הם עשו הכנה מאוד מעולה ואמרו לנו בדיוק מה הנקודות. אני חושב שכל משחק שעובר אנחנו נהיים יותר מאומנים, יותר טובים במערך הזה. זה השיטה, זה הדבר שהוא רצה שנשחק, המאמן הזה. A new idea, איך שאומרים, צריכים ללמוד את זה. לפני לא הצלחנו, אז למה שלא ננסה משהו חדש? אתה יודע, בכל מקום בעולם צריכים להתחיל לפעמים, במיוחד שהמותג של הנבחרת היום, ואני נמצא עשור, אני נמצא עם מאמנים, המאמן לא היה הבעיה, גם השחקן לא היה הבעיה, גם התקשורת לא הייתה הבעיה, אבל הכל לא התרומם, המותג עצמו לא התרומם. היום אני שמח בשביל כולם שהניו איידיה עם הווילי גם, עם הצוות המקצועי החדש, יש משהו חדש שזה עובד באירופה, עובד בכל מקום אחר, ולמה שלא נעשה את זה? טוב, איכות לא מקסימלית, אבל... אני רק רוצה להגיד שהחללית של בירם קיאל נחתה בירח, הכל בסדר. לא רצינו לוותר, זה היה כדי לשפר את הסאונד, זה היה שם הרבה רעשי רקע, אבל אמר שם דברים יפים, אמר שם דברים שקודם כל למה לא לנסות את השיטה החדשה הזאת, ואם זה עובד בכל העולם, אז זה יכול לעבוד גם כאן, ודיבר על זה שהמותג גם בירידה, הוא דיבר דברים נכונים, ריאליים, בגובה העיניים. כן, אז אני... צודק, אני... חשוב לשמוע את הדברים האלה, ו... אמר גם, התקשורת לא אשמה? שמעת? זה יפה, זה חשוב. התקשורת לא אשמה. בירם, השחקנים לא אשמים. מאוד התבגר בשנים האחרונות, באמת. הדבר היחיד שמטריד אותי בסגל ובשיטה הזו, שיש לנו מחליפים בבלמים, זה לא משנה אם זה ישחק או זה ישחק. חלוצים, חוץ מדבור, יש לנו עוד חלוצים טובים גם בקישור, אבל הכנפיים, אין לנו לצערי תחליף. אני לא יודע מי ישב לספסל ומי אמור להחליף שם, אבל אין מחליפים ברמה שהיא מתקרבת אפילו. היה לדעתי בן ביטון, כן, אבל אף אחד לא מתקרב ברמה, לא לתואטחה ולא לדאסה. לא, ברור, ברור. זה בעיה, רציני. יש נפילה עם אחד משניהם מחוץ להרכב, חס וחלילה לפציעה הצהובים, הרחקה. זה בעיה? נפילה רצינית מאוד פה במעדות האלה. בעיה. תגידו, כדי לסגור את נושא הנבחרת נגד האלבנים ביום ראשון, אתם מישהו מכם עושה איזשהו שינוי בהרכב? לא. ואם יש שינוי מולץ בן סער? אני לא נותן לדיה סבא לשחק. אז למי? לא נותן לו. תומר חמד? אבל אתה צריך מישהו מהיר שם. או תומר חמד או אלירן אתה. או אלירן. כן? לא נותן לדיע סבא. אולי או אלירן, אני מסכים. לא מגיע לו פרס על מה שהיה. בסדר, עזוב מה שהיה. לא, אלירן מעמתי מאוד. אז הוא גילה קצת אנוכיות בדקות שהוא שיחק, בסדר. אבל יכולים לקרוא לו לשיחה, להסביר לו מה הם רוצים ממנו בדיוק. הוא שחקן מאוד איכותי, יכול לתרום. זה אין ספק. הצמד הוא ומונס דבור בהתקפה יכול להיות קטלני לטעמי. זה אין ספק. גם הוא משחק בבית, אל תשכח בבית שלו, אז ייתן לו איזה יתרון לדיע. גם יכול להיות. כבר הפכנו את זה לבית שלו, בדיוק שני משחקים וחצי. עדיין מתאמנים שם. משחקים שם. ו? אז זה יתרון, או הקהל איתו. יש איזה יתרון עם דיי יפתח. טוב, דון, רק לוט של הנבחרת, הם היום עושים ממש בשעה שלוש. היום, כן, ממש התקילו אותנו, וברבע לשלוש כבר מסיבה, זאת אומרת, סינקים. אימון, מחר הם מדרימים
באר שבע, מסיבת עיתונאים, אימון מסכם. אין להם הרבה זמן להתכונן, זה נבחרת. אימון בכפר גלים. צריך להוריד מהם קצת לחץ, צריכים לנוח. מחר כבר בתוצאות. טיפולים וזה, הכל ברוגע. אז הם עושים עכשיו, בשעות אלה הם עושים טיפולים. יגיעו, בסדר גמור, ויאללה. אתה יודע, יעשו את זה. יאללה, נסגור עם כמה צלילים, ננוח רגע, נשם אוויר, נשתה משהו. יאללה. פרסמות חדשות, וחוזרים לשעה השנייה של הפאנל, תומר לוי, דור מושיקוביץ, דורון בנדור, בהפקה דוריקה, הטכנאי גיא מודעי, אני דולב נישליס, מיד חוזרים לשעה השנייה. אני אוהב אותך הכי כשאת צוחקת על שמלה לבנה את מדברת לפחות 80 ימים בשנה אל תדאגי אני לא אברח או תהיה כאן חתונה אל תהי לי לחוצה אני ואת זה נצח ילדה ניסה רחוק מכולם אומרים שהשקיעות הכי יפות בסוף העולם אני אביא גיטרה, תראו איך שהיא שרה נה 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 ניסע רחוק מכולם אומרים שהשקיעות הכי יפות בסוף העולם נו בואי אני אביא גיטרה, תראו איך שהיא שרה נה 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 על דשא ירוק בואי נתפוס שנייה אני ואת ברגע מתוק אני אשיר לך פעם בחיים תתחילי לבכות אני אוהב איך שאת ככה מתרגשת מול סירה ישנה שנינו יחפים רצים רק להספיק את השקיעה את רק חולמת על טבעת או תהיה כאן חתונה אל תהי לי לחוצה אמרתי כבר זה נצח ילדה רחוק מכולם אומרים שהשקיעות הכי יפות בסוף העולם נו בואי אני אביא גיטרה תראו איך שהיא שרה נה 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 בחסות נקסט אורבן, החברה המובילה בצפון להתחדשות עירונית, המחדשת עבורכם את מתחם פייזר בשכונת נווה שאנן. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. האזינו בראשון לאיזה בוקר, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה. השתתפו בפעילות יצאת הבוקסר, תראו לנו כמה אתם מבינים בסוברות, וגם אתם תוכלו לזכות בכרטיסים להופעות הכי שוות. בחסות סוברו דייז, ימי מחירות מטורפים במחירים משתלמים, בסוכנויות סוברו, שטראוס ובנו בחיפה וחמודי בעכו. לפרטים חייגו, כוכבית 6263. איזה בוקר. תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ראשון עד חמישי בשבע בבוקר. סוברו דייז. מה יש? מה קרה? יש פה השתלת שיניים מורכבת מאוד מאוד. השתלת השיניים שלך גורמת לכולם לצקצק? כנראה הגיע הזמן לפנות למרפאות דוקטור יגאל בלן, לעבור ברוגע השתלת שיניים מלאה גם במקרים מורכבים ולהחזיר את החיוך לחיים. דוקטור יגאל בלן, 1-800-302-301, 1-800-302-301, דוקטור יגאל בלן. שלום, כאן מקסים פלקושצ'נקו, שחקן הפועל חיפה והנבחרת הצעירה. גם אני גדלתי בבית ספר כדורגל של המועדון בו רכשתי את יסודות המשחק וקיבלתי ערכים של ספורטאי. הצטרפו גם אתם לאקדמיה לכדורגל של הפועל חיפה. לפרטים והרשמה במשרדי המועדון חייגו 8-721-403 או ייכנסו לאתר הרשמי, לאפליקציה או דף הפייסבוק של המועדון. סוגרים שבוע בהזדמנות שאסור לפספס 25% הנחה על כל מכונות הכביסה והמייבשים וגם טריידין עד 500 שקלים בתווי קנייה במתנה רק עד מוצאי שבת מחפשים רכב במינימום מחיר ומקסימום פינוק? היכנסו לשלומו סיקסט ומקסימום תשלמו את המינימום. אופל קורסה, מיני משפחתית חדשה, 0 קילומטרים, בעלת גג פנורמי נפתח, מערכות בטיחות מקוריות ועוד המון פינוקים, רק ב-84,900 שקלים. כוכבית 8890, כפוף לתקנון. What's your optic mood? Crazy.
עכשיו בקרולינה למקה, שני זוגות משקפי ראייה רק ב-300 שקלים. קרולינה למקה ברלין. כפוף לתנאי המבצע. הלו מוטי, אין כלום בבית וכל המשפחה שלך נופלת אלינו בעוד חצי שעה. תירגעי נשמה, קרי אוויר. אני נכנס למסעדת חלד הדאווי בכביש דורי ומביא לך הביתה את כל מה שצריך. מה להביא? תביא חומוס, טחינה, סלט כרוב לבן, סלט כרוב אדום, סלט אבוקדו, כמה קובות, סלט חצילים עם טחינה, סלט חצילים חריץ, כמה פיתות. תגידי, נשמה, את מכינה ארוחה לכל השכונה? סלט כרובית עם טחינה, סלט חצילים במיונז, גרגירי חומוס חמים, גלילת ברגית וחמוצים. טוב, תקחי את כל המסעדה, נשמה. מסעדת חלד הדאווי, המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה. מחכה לך, וגם שולחת אותך הביתה עם כל הסלטים, הבשרים והמטעמים. מסעדת חלד הדאווי, כביש דורי, בתחנת הדלק. לרגל הפתיחה המחודשת, דיבני סנטר חיפה מזמינה אתכם למחירה מיוחדת במחירים חסרי תקדים. דיבני סנטר! סניף חיפה המחודש מול לב המפרץ. עמותת שינוי בחיפה מזמינה אתכם, תושבי חיפה, להופעה של אילי בוטנר וילדי החוץ. לחלום ולעצור עומד. ביום רביעי 17 באוקטובר בשעה 8 בערב במרכז הקונגרסים. הכניסה חופשית בהצגת תעודת זהות של תושב חיפה. לקבלת כרטיס למופע חייגו 83-77-77-7. מספר המקומות מוגבל. מהרו להזמין. What's your optic mood? For every mood. עכשיו בקרולינה למקה, שני זוגות משקפי ראייה רק ב-300 שקלים. קרולינה למקה ברלין. כפוף לתנאי המבצע. בלי טריקים ובלי שטיקים, זוכרים? כאן פימה מראיתי הפירמה בצ'ק פוסט. אני מזמין אתכם להתרשם מהקולקציה החדשה איישר מהתערוכה במילאנו, איטליה. מבחר עצום של מערכות ישיבה מפנקות, נוחות ואיכותיות שחייבים לראות. בנוסף, מבחר סלונים מתצוגה ב-50% הנחה. לא מ ולא ו. 50% נקודה. ראיתי הפירמה. מקלף 26 ומרקוני 13 צ'ק פוסט חיפה. הפניקס. ביטוח רכב. לא מחדשים לפני שבודקים. כוכבית 9870. הפניקס. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. לפני שאתם מעלים ומאפסנים את סמיכות החורף לארון, ייצרו רגע. הסתגלו כמה אבק, כמה לכלוך הסמיכות סברו במהלך החורף. הפתרון, Clean Wash, המומחים לניקוי יבש ושירותי כביסה. Clean Wash, שיבת ציון 1, 8-5-2-6-6-2-2. אתם מאזינים לחדשות ויינט ברדיו חיפה.
הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים, אחת ועוד שלוש דקות, אתם על הפאנל של רדיו חיפה, אנחנו בשעה השנייה, אנחנו ככה עדיין מסכמים את הניצחון ואת האווירה החיובית, האווירה כחול לבן, אל ישראל. ישראל, מלחמה. ישראל, רק זה שני השירים שלי. ישראל, מלחמה. אל ישראל. אין הרבה שירים בעיה. לא, יש כך שגוטמן, כשגוטמן מונה, אז אמרו שהוא הולך לאיזה, אתה יודע, זמרים שם לנסות להביא שירים חדשים. איפה? עד שמצא, אבל מנסים אולי להרכיב, איך זה חייב פה איזה... זה קשה שאין שירים לדחוף, אבל בסדר. אגם, ישראל לא עולה, ישראל כן, לא עולה. כן, אלו שלושת השירים. דור, רון, בן, דור. טוב, אנחנו בשעה הקרובה ככה נסכם הרמטי וסופי את המשחק של אתמול, כי באמת אנחנו נורא נהנים, מאוד נהנים, לסכם ניצחון, וגם לא סתם ניצחון ככה מקרי, דחוק, שער עם האף, שער עם הכתף, ניצחון שהגיע לנו במשחק טוב. ואגב, אפילו לא דיברנו על הפנדל, שבכלל לא היה. נכון. זה כבר לא מעניין. נסכם ככה עוד בקטנה, ואז באמת נלך לקראת שבוע הבא למשחקים של מכבי, של הפועל. שבוע גורלי. למה גורלי? אני חושב שמבחינת מכבי חיפה זה שבוע מאוד מאוד גורלי. כלומר, לא מנצחים את נתניה נגיד? זה לא עניין שלא מנצחים, זה עניין של... אני אומר עוד פעם, חלילה מבחינת מכבי חיפה, אם מפסידה פה, אין לי ספק שיהיה פה זעזוע. אני לא רואה שום סרט אחר. אולי אם הייתי מקליט את הפעם, אמרת את המשפט הזה. לא, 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 לא. הפעם באמת. הפעם הגעת למצב שזהו, תקשיב. אז נתן שחר, אז שחר מרוצה. שחר אומר שהוא מרוצה. אני יצא לי לשוחח איתו שבוע. הוא אומר, והוא אומר, יש התקדמות, כדורגל יותר טוב, רק שלא כובשים וסופגים שערים שלא מחויבים. צריך את זה לשפר. בסדר, צריך לשפר, אבל צריך להביא נקודות. אתה לא רוצה שכל הקהל... אבל מה עם הירידה להגנה משפילה בדקות האחרונות? לא ראיתי שהקהל היה מבסוט מהמשחק כל כך. הקהל לא מבסוט מניהול המשחק של רוטן, שפעם אחר פעם נופל, וזה הבעיה היחידה. אז משחקים אולי לפרקים טוב יותר, פחות טוב, אבל ניהול המשחק, למדנו, זהו, אין לו את זה כנראה. אני כבר היום מבין שאין לו את הניהול משחק. אתה יודע, הוא כנראה משהו אצלו משתבש תוך כדי ה... לא יודע, נשים לו שם את הלך עם אוזניות, לא יודע. טוב, עוד שנייה נגיע לנושא הזה, גם הלך וגם על ינקלה וגם הפועל חיפה. גם הפועל חיפה, קלינגר גם מתחיל לאבד גובה. נגד מי הפועל חיפה? קריית שמונה בחוץ, וזה גם חתיכת משחק. תשמע, זה לא אותה הפועל חיפה של שנה שעברה. גם משחק משמעותי לקריית שמונה. ברור, הוא לסילבס, אתה מבין מה הולך להיות פה? אם קלינגר לא ישנה שיטת משחק, אז חבל על הזמן. טוב, זה קורה ביום שבת. אגב, מכבי חיפה נתניה ביום שני, משחק מרכזי, אז... מכבי חיפה, מכבי נתניה ביום שני. 22 לאוקטובר זה מרכזי. כמובן שזה בשידור חי כאן אצלנו, וגם הפועל חיפה בקריית שמונה, בשבת של כדורגל. אבל לפני הכל, אני רוצה, כמו שאמרתי, ככה לסגור כמה פינות קטנות מאתמול, ולהגיד עכשיו צהריים טובים לעמית פלטקביץ', שדרן הפאנל, מי שמעביר לנו את המשחקים, הכי טוב בארץ, זה נכון, בלי לפגוע באף אחד אחר, כן? אהלן פלטקביץ'. אהלן חברים, צהריים טובים. צהריים טובים. אז איך היה אתמול לשדר ניצחון ולצאת מסמי עופר שאתה שמח, מודד, מחוייך, אווירה טובה, בלי עצבים, בלי צעקות, בלי אכזבות, בלי קללות, בלי... סמי עופר. איך היה? האמת ממש כיף, ממש כיף. ואמרתי גם בסוף השידור שאחרי הרבה מאוד זמן אפשר היה סוף סוף קצת לחייך אחרי משחק של הנבחרת. נכון, 10,000 צופים בסמי עופר זה לא מספיק. כולנו היינו רוצים לראות 20, אולי 30 אלף. אבל אני חושב שהנבחרת אמש סוף סוף נראתה כמו קבוצת כדורגל, נראתה מחויבת, נראתה עם שיטה, עם סגנון, נקלעה לפיגור מוקדם בגלל פנדל שלא היה ולא נברא, אבל ידע לחזור לעניינים, חצי שני הייתה יוצאת מן הכלל, החילופים היו טובים, ואם אלירן עטר ודיה סבא קצת יותר מפרגנים אחד לשני, זה גם נגמר בתבוסה לנבחרת הספורטית. טוב, היה עוד רגע אחד מכונן אתמול בשידור שאי אפשר לדלג מעליו. בואו נשמע ואחרי זה נדבר. עמודי, תן פליי. כדור מקו 5 מטרים לטובת נבחרת ישראל. מזל גדול. 1-1, 65 דקות של כדורגל ישראל מול סקוטלנד, 10,000 צופים בקריית אליעזר. ואני רוצה לראות חילוף של הרצוג. איזה קטע גדול! זה קטע גדול! אנחנו לא בקריית אליעזר. סמי עופר. גדול. גדול. זה הפנתיאון. רגע, טוואטחה מלא לצד השני! לא! את העדיפה הגדולה של השוער, ביתה של תאורתך שם מקרוב, מ5 מטר הרדת את המשקוף, אבל קריית אליעזר, איך בשנייה אחת העפת אותנו אחורה לנוסטלגיות? מאיפה בא לך פתאום קריית אליעזר, פטקביץ'? תשמע, אני חושב שהרגעים הכי מרגשים ששידרתי בכדורגל מאז שאני בענף היו בקריית אליעזר.
ושידרתי גם בקופסה בנתניה וגם בעורבה בפתח תקווה וגם בווסרמיל בבאר שבע ובווילטר ברמת גן. הכדורגל של פעם אין מה לעשות, זה הכדורגל הנוסטלגי, האותנטי, ואתה יודע, קריית אליעזר, אני לא רוצה להגיד שמאז שמכבי חיפה משחקת בסמי עופר, אז כולנו יודעים שהיא לא מספקת את התוצאות, אבל לא רק מכבי חיפה, יצאו גם להיות, יצא לי להיות ולשדר גם משחקי נבחרת בקריית אליעזר, גם את הפועל חיפה, גם את מכבי חיפה, זה בא לי מאוד מאוד טבעי. אפשר להגיד שלמעשה אתמול, בגלל היכולת הטובה והאנרגיה והווי בטוב, הרגשת כאילו פתאום בקריית אליעזר, כי כאילו הכל... כמה זה חסר לנו, אה? בדיוק. כן, תשמע, כי קודם כל, דרך אגב, 10,000 בקריית אליעזר, זה היה נשמע ונראה הרבה יותר טוב, כי נכון, הוא היה אצטדיון מיושן, אבל עדיין הרגישו את הקהל, והקהל ישב קרוב למגרש, ולצערי, או לשמחתי, כבר אין היום אצטדיונים כאלה, אבל כמו שאתה אומר, בגלל איך שאני נבחרת נראתה, בגלל הדחיפה של הקהל, בגלל האנרגיות הטובות, באופן טבעי זה לקח אותי לשם, יצא קטע גדול, לפנתיאון. לפנתיאון? אתה מגיע לטוטו טרנר? לא. טוטו טרנר, אני אבוא בשביל לעודד את הנבחרת ולראות. יפה. כן, אתה בא? גם אני מגיע פעם ראשונה, אגב, לא הייתי, לא יצא לי. עוד לא היית? לא היית עוד בטוטו טרנר? לא, אתה תהנה. כן? אתה תהנה מכמה דברים, מכמה דברים פחות. יש גם ברור שלו, יציא העיתונות שלהם זה בושה וחרפה. מה אתה אומר, באמת? בושה וחרפה. הרבה דברים שם לא מתאימים ל-2019-2020, שבונים מגרש חדש. ממש. לוקה בחסר. תשמע, אני אעזור לך, תומר, ואגיד ככה. לצופה הכדורגל הממוצע, תענוג. זה נורא מזכיר כדורגל אנגלי, הזוויות, והקרבה לדשא, והאקוסטיקה, כן. אבל כל הפסיליטיז, וכל המסביב, אתה רואה הרבה דברים שכאילו לא גמורים, ונשאר כזה הבטון, ואתה רואה, ה-VIP זה לא רמה של... שוב, אני נכנס פה לקטנות, אבל כשבונים מגרש בסטנדרט, ורוצים להלך כמו משחקים באירופה וכולי... והציעה תקשורת. ומה הקטע של הציעה תקשורת? שהציעה זה קטן מאוד, לא מספיק. לא מרופד. ויש שולחן אחד, כמו שיש שורה אחת מתוך היציעה בסמי אופר עם שולחן, ושורה מתחת, אתה כבר יושב עם כיסא מאוד לא נוח. מה שכן מבחינת השחקנים אבל שרצים על... בקריית אליעזר היה יותר נוח להציע עיתונות. מה שכן מבחינת השחקנים שרצים על קר הדשא, אגב, ואנחנו לא באים פה להתמסכן, פשוט זה גם נורא חשוב גם איך אנחנו נראים כלפי חוץ, כלפי האורחים, כלפי המשקיפים של וויפה, כלפי התקשורת הזרה, התנאים לא מספיק טובים. תגיד, אז איך הוא מאושר באמת למשחק הזה? כי כנראה זה משחק בדרג... כבודקים את היציע עיתונות במשחקים כאלה, אני יודע... כנראה על הדרישה או על הכמות שהם באים מאלבניה, וללבל, הרי כל משחק יש לו לבל מסוים באיזה קטגוריה המשחק הזה. בוא נגיד שאם זה המשחק... נגד סקוטלנד למשל. אם זה המשחק של שלב הבא אולי, אז אולי זה לא היה מאושר. גם בגלל כמות הקהל, אולי גם בגלל התקן שם, אני לא יודע, אני לא מספיק בקי בנושא, אבל סביר להניח שבדקו את זה לפני. קיצור, המסקנה שלי, אגב, לנבחרת לפחות, סמי עופר, זה הבית, לא תדי. תדי לא, אבל אתם רואים שבנבחרות גדולות משחקות גם במקומות יחסית נידחים, ולכן אפשר לשחק בנתניה, אפשר לשחק במושבה. גם בר שבע, זה גם טוב. גם בטרנר וגם בסמי עופר. אבל אני חושב שכן צריך להיות משחקים גדולים, שיש בה הרבה מגרש תקשורת, אחד, והרבה קהל מבחוץ. סמי עופר, זה המתקן הכי ראוי היום לארח כדורגל מודרני. חד משמעית, בי פאר מהשאר. ואגב, גם השחקנים וגם הצוות של ההתאחדות, הרבה יותר כיף להם, נוח להם ויעיל להם לארח. שאל כל שחקן נגיד לך סמי עופר. האמת, זה טוב לנו שאנחנו מסתכלים מבחינה שלנו הנוכחית. אני אומר מה אומרים השחקנים. אבל לדעתי זה די מביש שכל כך הרבה שנים לוקח, ואין באזור המרכז אצטדיון ראוי לשמו. אתה יודע, לא מפסיקים לשלוח לי אנשים את התמונות מהחדר הלבשה שהשאירו הסקוטים. תראה איזה חדרי הלבשה נקיים, תסתכל מה זה משאירים אחרי משחק. תראה כמה נקי, כמה מסודר, ככה הם השאירו בסיום המשחק. תקשיב, זה מדהים, התרבות שם. אגב, מכבי נתניה, אותו דבר, יש הוראה של הבעלים שמצחצחים את החדר הלבשה ברגע שהם עוזבים. זה התחיל נראה לי במונדיאל, מי הייתה הקבוצה ש... יפן. גם האוהדים שלה ביציע עם שקיות זבל שאספו את הזבל, וגם השחקנים בחדר הלבשה השאירו חדר הלבשה מצוחצח, ממש ניקו אותו אחרי שהם סיימו. אני זוכר פשוט שה... אגב, הרי אומר לי פה... גם בבאר שבע, נכון. אני אגיד לכם למה, נתקלתי בזה פעמיים בקריית שמונה. פעם שנתניה הגיע ופעם שבאר שבע הגיע, והמנהל של האצטדיון אמר פעמיים שהוא היה פשוט נדהם מזה כמה נקי היה חדר הלבשה ומסודר. כבר התקדמנו. כן, זה גם להראות שהשחקנים, מדובר בבני אדם שמתגלחים, מתלבשים, זה לא חיות. יש מקרים שאתה רואה חדר הלבשה אחרי משחק, זה זוועת עולם. אגב, זה תפקיד של המנהלת להעביר את זה גם כ... הייתי צריך את זה למשהו שהוא נוהל. לא בושה ששחקנים. נכון. שהם בני אדם בסופו של דבר. בבית שלהם בטוח הם מנקים, לא? גם שם יכולים לנקות, כן. מה קרה? כן. לא, יפה מאוד. אוקיי, פלטקביץ', הימור שלך ליום ראשון? נגד אלבנים בטוטו טרנר? תיקו ומעלה לנבחרת ישראל.
לקובע מעלה. אגב, אתמול אמרת שמפסידים, נכון? לא, אחת אחת אני אמרתי. אחת אחת. אתה אמרת שלוש אחת. אחת אחת, אני אמרתי אחת אחת. אתם שלכם אחת אחת, לבנטל ובנאדו שלוש אחת לסקוטים. מה הפלטקבץ, מה באת להגיד? דולב פגע בול. תודה רבה. יש לו לפעמים... אבל מה הבעיה? לא שלחתי. אז איך אני אקח? איך אומרים דרור? אז איך תיקח? אם לא תשלח, איך תיקח? עדיף שלא היה יודע. טוב. פלטקביץ', ניסייה טובה, סוף שבוע נעים, תודה רבה. אגב, מתקנים אותי פה במשהו נכון לגבי אותו טרנר, אנחנו לא, כדי לא להכפיש את האצטדיון. לא מכפישים. הפועל באר שבע ירכה שם ליגה אירופית, זאת אומרת, הוא כן מתאים לרוח אירופי, אבל כנראה לסטנדרט מסוים, אני מאמין שהדירוג של סמי עופר הוא הרבה יותר גבוה מאותו טרנר. ברור. ועדיין זה לא פותר את הבעיה. סמי עופר למשל יכול להריח משחקים בלבל של חצי גמר וגמר ליגה אירופית, אותו טרנר לא. יכול להיות לליגת האלופות, אולי מתאים. אני מאמין שכן. לליגת האלופות, אני לא יודע. רגע, אולי עושים התאמות. גם בבלופילד אז עשו התאמות. בנו אוהלים שהגדילו יציאת עיתונאים, אתה יודע. ובסופו של דבר הם ירחו בסמי עופר את שלב הבתים של ליגת האלופות. מכבי תל אביב. מכבי תל אביב. זה קהל יותר כלכלי. ברור, שווה. טוב, אז אנחנו סוגרים כאן את הנבחרת. בואו רק נסיים באמת עם הימורים לקראת יום ראשון. ישראל אלבניה בטוטו טרנר. אמר פלטקביץ' שתי כובע מעלה. דור, הימור שלך ליום ראשון. נצחים 2-0. דרור? 3-0 ישראל. 2-0. אני הולך על 3-1 לישראל ביום ראשון בטוטו טרנר. אנחנו מכאן רוצים לתת עכשיו את החידה. יש פתרון החידה שלנו, ואז אנחנו נעבור לקשקש על מכבי, הפועל. נשמע את האוהדים. נשמע את האוהדים, כן. למרות שאתה יודע, גם לאוהדים מגיע סוג של פגרה שבוע, קצת מנוחה מלדבר. כן, כן. אתה יודע, האמת שגם לנו מגיע. כן, אפשר לסיים אותה מוקדם. טוב, החידה הייתה כזו. עם צבעי ביתר אני מזוהה, בראשון אנסה לעקוץ את האלבנים, לדמרי ולי יש מכנה משותף, מי אני? מישהו פה רוצה להגיד מי הדמות שלנו? אין לי מושג. דרור, אתה בדרך כלל טוב בדברים האלה? לא, פעם לא? באמת לא התעמקתי יותר על המידע מודה. טוב, אז הזוכר שלנו קודם כל הוא עמית כהן, שהוא ענה גם ראשון וגם בצורה מלאה, ושימו לב למה שעלה במוחו המוזר והזוי של דוריקה. התשובה היא מונס דבור, אז כאמור, דבור זה מעופף שצבעיו מזוהים גוונים של שחור וצהוב כמו מדי ביתר. מה זה המעופף? דבור. נו, מונס דבור, אוקיי? עם צבעי ביתר אני מזוהה. הצבעים של הדבור זה צהוב, שחור כמו ביתר. הדבור ינסה לעקוץ את האלבנים ביום ראשון בטרנר, ואומר דמרי, שיחק ברדבול זלצבורג, קבוצתו הנוכחית של מונס דבור. נחמד, שמעת את זה, נחמד. לפגרה זה חיבור נחמד מאוד. אם הצליחו לענות, הסימן שזה היה... הצליחו וגם עוד כמה שהוא בכיוון. שיחקו עוד כמה שהוא בכיוון, אז... רק אחד הצליח לענות. אחד בודד, ענה תשובה מלאה. זה קשה. היו כמה, הוא היה הראשון, אוקיי, בסדר. יש כמה מאזינים שהם יותר מעמיקים במחשבה מאיתנו. אבי מלר כאלה. יותר בודקים, יותר רצים על ה... טוב, אז הפרס של עמית, עמית כהן, אתה לוקח ארוחה עסקית זוגית בבלק בורגר חיפה, גרנד קניון וסינמול, ועכשיו משלוחים עד הבית להזמנות, חייגו כוכבית 35-38, המשלוחים באזור חיפה, קריות ונשר, עמית שלך בתיאבון, אתה הולך לענות מהמבורגר שחבר לך על הזמן, ובוא נראה, ביקשנו את דורון בקשב במשך השעה מבחן, דורון, אם אתה עכשיו רוצה לעשות משלוח ליוסי, מה אתה מחייג? 35-38. יפה, דורון. זה קטע של הארוחה, נגמר הסיפור. כבר הטלפון כבר מצלצל שם. יפה, יפה מאוד. טוב, אז סיימנו גם עם החידה, ועכשיו אנחנו רוצים לפתוח בפעם האחרונה קרבים למי שעוד רוצה להירשם להמשך השעה. 0526-250-250 זה הוואטסאפ להרשמה, לעלייה לשידור. לפני המאזנים, אני חייב סקירה קצרה ממך בנדור, כמובן שגם ממכם מוזמנים מצטרף דרור ותומר. הראשון, מכבי חיפה. אחרי המשחק נגד מאכזב נגד רעננה. ראינו כולם וגם דיברנו רבות על התקרית, ינקלה עם האוהדים, בגדר, נננננה. וההודעה שיוצאת לאחר מכן, שינקלה בעצם אומר... אנחנו נשב בפגרה ונבדוק כיצד ניתן לשפר את המצב. אז... הוא ישב עם מלאך.
בדקו, אוקיי. ולמדו, והסיקו מסקנות שצריך... מה המסקנות? מה... אז לפחות לפי... אמרתי עוד פעם, לפחות לפי ינקלה, המסקנות היא שצריך באמת לנצל את המצבים שיש בקבוצה ולחשוב על פתרונות, וגם לא לספוג שערים לא מחויבים, כי כאלה ספגנו, מכבי יותר נכון, ספגה לא מעט, הרבה, לא מעט גם באשמתו. שאלו לה בנקודות, ובמקרה הזה לא מעט דווקא בגלל חיימוב, לצערנו הרב שהיה לו חלק בשלושה שערים לפחות, משחק אחרי משחק. שש נקודות. כן, חמש לפחות. אז אם אני לוקח בחשבון את ה... תשמע עוד פעם, כולם מבינים ששש משמונה עשרה, מבחן התוצאה נכשלת. נכשלת בענק, כי מכבי חיפה אסור היה להיות בשנה שמינית ברציפות במקומות כאלה, בטח בפתיחת העונה. אז אתה יודע, כשאתה שמונה שנים באותה פתיחה, חבר'ה, זה הרבה יותר כנראה עמוק, הרבה יותר עמוק כשאתה מחליף את קלאוס ואתה מביא את קרמר שגם לא תורם לך, הרבה יותר עמוק כשאתה לא מוצא את הנוסחה, איך אתה מרים את הקבוצה הזאת ולא מביא פה איזה שחקן שירגש אותך. אז הביאו את סומה והכביאו אותו, מה זה הכביאו אותו? לא, אתה יודע, לא שיחק עד עכשיו, וגם במשחק האחרון אני ראיתי שהוא לא משחק, אז... מה הסיפור? אז אמרנו שהם טוענים שהוא עדיין לא בכושר משחק מלא, אבל עדיין, אם הוא היה בסגל, תן לו, הוא צריך את הגרוש ללירה, ב-1-0, תנסה לגמור את המשחק ב-2. מה זה לא בכושר? אבל הוא משחק בנבחרת שלו. אז הוא משחק, אז הם טוענים שהוא עוד לא משחק. זכרת ברת, לא? בסדר, אני לא מחר, אני נותן עובדות. מה זה לא בכושר? אני נותן עובדות. יכול להיות שהוא עושה את זה בכוונה שהוא הובא לראש שלו? המאמן. יש השערות כאלה של כל מיני אנשים, אני לא מאמין. שאל אותך. אני לא מאמין שמאמן ירצה לפגוע בעצמו ויעשה את זה, אבל אם כן זה חמור מאוד. בלי כל קשר, צריך להתחיל להריץ אותו, צריך להתחיל לתת לו. מכבי חיפה, למדנו קבוצה אפורה. יכול להיות שאם זה כך, אולי לא ייתנו גם לאבא לשחק. אז אני מקווה מאוד שזה לא יקרה, כי אם זה כן, זה יהיה שערורי. אני חושב שפה מישהו צריך לתת את הדעת, אבל אתה אומר, הבאת את תשומה. אוקיי, אז לא נותן לו, אז מה, תרגש, תגרום, לא הבאת אף ישראלי, אמרנו בכיר. תשמע, מכבי חיפה היא קבוצה משעממת. אמנם היא משחקת יותר טוב משנה שעברה, אני לא אומר שלא, הרבה יותר טוב משנה שעברה. אצל גיא לוזון לא היה צורה ולא היה שום דבר. היה רעש וצלצולים, אם אני לא טועה, נכון תומר? כן. כלום לא היה. למרות שהיום אתה מסקר אותו שם בביתר. אבל אני רק אומר, גם בביתר אני לא רואה את זה אגב. לא צורה ולא כלום. כן. פה אתה רואה צורה, אבל אתה לא רואה תוצאה. עכשיו השאלה היא, מה לפני... תשמע, יש פה בעיה, לא תביאו תוצאות, 6-8, אז אתה אחר כך הולך למחלקת הנוער, וגם שם אתה רואה 6-8 נוער. האם תהיה בשורה מהפגרה, ינקלה אמר, אנחנו נשב ונראה מה עושים, אז הוא ישב עם הלך, אז מה הפתרונות? אני שואל אותך. יכול להיות שקרמר יישב בחוץ, אגב, יכול להיות שקרמר יישב בחוץ, אני אומר עוד פעם, אנחנו נראה פה איזה שינוי משמעותי, הדחה של אחד מהם. לא, הדחה אתה לא תראה כרגע, אבל יכול להיות שקרמר במשחק הקרוב יישב בחוץ, וואו, הדיוסט, ואז תחזיר את סלליך, שהיום הוא קבוי, ואני אומר עוד פעם, הוא קבוי, סלליך, ומי שיודע על מה אני מדבר, מבין, והפכת אותו לשחקן קשר, כשהוא היה הכנף אחד הטובים באחד הטובים שנה שעברה, היה נקודת אור. טוב, אנחנו, מה אתה אומר, אתה רוצה להוסיף משהו? בפועל חיפה, אני רק... לא, אני מסכים עם הניתוח של דורון, אני רק רוצה להגיד שחסרה איכות, זאת אומרת, השינוי הזה של להוציא את קרמר זה בסדר, זה נחמד, ויכול להיות באמת שאווד בתור 9 ייתן יותר גולים, אבל עדיין... שאתה מביא שנה אחרי שנה חלוץ. אז רוטן צודק, חסר לו שחקנים בינלאומיים על הספסל? ברור שחסר לו, חד משמעית הוא צודק. מה הביאו, היו על המדף. חד משמעית הוא צודק. היו כאלה שבעה, שמונה, עשרה. למה לא הביאו את בן סער? מתח, מה הוא היה על המדף? עכשיו גם יכולים לרצות להביא אותו. מי יקרה? אבל זה היה ברור שזה ברור. ואני אגיד לך עוד פעם, אם בונים במכבי חיפה, הזכרת את סלליך, יכול להיות שיחסית למה שיש הוא בסדר סביר, אבל זה עוד פעם הנצחה של רמה. סלליך זה שחקן להפועל אקו, לרעננה. הגזמת. לא. אני הגזמתי, בסדר, אתם צודקים. זה שחקן למכבי. קאבי לקוצץ, אמרת, לרוץ לאליפות סלליך. אז בואו אתכם מסלליך, די כבר, שחקן בינוני לקבוצה בינונית בליגה. אבל גם שחקן בינוני, הצלחת לחבוט אותו. זאת אומרת שאתה רואה שחקן כזה קבוי. היה לו מספרים יפים שנה שעברה. שנה שעברה הוא היה, הוא ורוקביץ היו, בוא נאמר... גם רוקביץ הבינוני. נכון, השנה בוודאי, גם פה קורה משהו. מי לא בינוני במכבי חיפה? אוואד יכול להיות שחקן, אוואד כן יכול להיות שחקן. אוואד זה בינגו ומנג'ק זה בינגו. וזהו, ונגמר. אוואד ומנג'ק זה יכול לקרות. תגיד, אתה מוריד את... אני חייב להגיד משהו, אני מאוד אוהב את חיימוב, אבל שאתה עושה שלוש טעויות. ושלושה משחקים רצו. ותוסיף את הנבחרת לפני. עזוב את אני לא מסתכל עכשיו על נבחרת. לא, אבל זה אפקט. כי נגד אלבניה הוא היה טוב בהפסד. לא, אבל בצפון אירלנד לא. צפון אירלנד זה משחק ידידות. יכול להיות שזה השפיע, אבל... אבל שלוש טעויות שעולות לך בנקודות כל משחק, זה בעיה. אין מצב שזה לא פוגע בביטחון של חיימוב.
אין מצב. הרי אם גלאזר היה עושה שלוש טעויות כאלה, משחק אחרי משחק, הוא לא היה בהרכב. יכול להיות שגם הממן שוערים הוא לא טוב? אגב, יכול להיות. אני לא מכיר אותו. אגב, יכול להיות. אני יודע עובדתית שהיה אנטמן, היה דוידוביץ'. הכי טוב בארץ. נכון, והחליפו אותו עם דוידוביץ'. אנטמן היה מצוין. אנטמן הכי טוב, אנחנו יודעים את זה, אבל היה אחר כך דוידוביץ', החליטו להחליף. חבר'ה, המאמן שוערים חייב להביא תוצאות. שים לב, כל השוערים הלכו אחורה. הוא עד לויטה כבר שנה שעברה ראינו את הסימנים. נכון, נכון. אחר כך גלאזר, ועכשיו החיימוב. זאת אומרת שיש פה בעיה עמוקה. מי נותן את הדעת על זה? ריבונו שלם, כמה אתה יכול לחכות עם הדברים האלה? זה לגבי מכבי. עוד שנייה נגיע גם להפועל ונפתח עם פלקוצ'נקו, אבל אני רק רוצה שנסיים, אני חייב להגיד לכם, אני בסוג של... אני נורא חצוי ואני מרגיש נורא מבולבל, פעם כאילו מין ups and down כאלה בנושא של פריד רוטן. כי מצד אחד, אני קודם אמרתי בשנה שעברה שלא צריך לחכות לה, כמו שהיה עם לוזון, שאמרתי שלא צריך לחכות עכשיו לעוד עונה. לא טוב, אז לא טוב, חותכים. לא צריך עכשיו עוד עונה, כדי שעוד עונה תתחרבן. ובסוף ינקל גם הודע שזה טעות להמשיך עם לוזון עוד עונה, אבל לא היה ג'נטלמן. אתה באמת אבל משווה אותו ללוזון? לא, אבל שנייה, בשורה התחתונה, בנקודות, ובאחוזי הצלחה, הם שווים ואפילו פרדוטן כבר פחות מלוזון. אבל מבחינת איכות המשחק... עכשיו רגע, פה באה הבעיה. אנחנו הולכים למכולת עם מה? עם מחמאות או עם נקודות? צודק. עכשיו, בגלל זה אני מרגיש ups and downs, כי מצד אחד, יש לי עיניים שרואות מה שאתה רואה, ואני מגיע למשחקים, ואני רואה מכבי חיפה שונה משנה שעברה. אני רואה מכבי חיפה יותר מוזנת, יותר מסודרת, שחקנים שיותר נלחמים, אני שומע משחקנים שהאימונים מאוד רציניים, ויש אימונים ברמה גבוהה, והם באים למשחק מוכנים. אימונים ברמה גבוהה אני שומע שמונה שנים. בסדר, רגע, לא משנה. שמונה שנים אני שומע. אני גם איזה שחקן אומר את זה. נכון, אוקיי, לא משנה. אבל אתה גם רואה את זה פעם מהלכה למעשה על קר הדשא. אבל, אי אפשר להתעלם מהעובדה, שבאופן די סיסטמטי, מחצית שנייה יש ירידה ביכולת, מחצית שנייה אין חילופים בזמן, אין מאמן שמוביל מהלכים, יש מאמן שמוביל, יש מאמן שמאמן שהפסיד משחקים בגלל ניהול משחק לא טוב. ואז אני אומר, אז רגע, אז רגע, ומצד שני בא מאמן עם ביצים, ואומר, אם היה לי שחקנים בינלאומיים, הוא כאילו אומר את האמת, חבר'ה, זה מה יש לי, זה מה אני יכול לעשות עם מה שיש לי. אם הם מביאים לי משהו יותר טוב, אז הייתי מצליח אולי יותר. עכשיו, רגע. מצד אחד אני קודם טוען שהסגל הנוכחי זה סגל למקום שלישי רביעי בקלות עם הליגה שלנו. מצד שני הוא גם צודק. אז אני כבר לא יודע מה לחשוב. אני כבר השתגעתי. אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד משהו. תעזור לי, אני השתגעתי, אני כבר לא יודע מה לחשוב. קודם כל, אני רוצה לעשות סדר עם הקטע הזה של האימונים טובים ורמה גבוהה של אימונים. אז תשכח את זה, עזור. לא, זה רלוונטי, כי מה שאתה אומר זה חוזר על עצמו. אנחנו לא באים מהכדורף. כולם פה מאמני כדורגל, כולם יודעים להעביר אימונים. לא, גם. אני הייתי בכדורף על גיל 18. אבל זה לא קשור. כולם יודעים מה זה כדורגל, וכולם יודעים להעביר אימונים, הכל בסדר. אין טעם להתייחס לזה. עכשיו, אני חושב שפרד רוטן, אם היית שם לו במקום קרמר, מתחילת העונה, חלוץ, בדרגה יותר טוב. בסדר? בדרגה יותר טוב, לא יותר מזה. היום מכבי חיפה הייתה במקום אחר. כלומר, לדעתי, מעבר לזה, אם אתם לא סגורים עם פרד רוטן, יש לו ניהול משחק או אין לו, אין לו איכות בחלק הקדמי, וזה פוגע בקבוצה שמגיעה להכי הרבה איומים בליגה. ואם פרד רוטן בעצמו היה עוזר לעצמו ושם את הוואט באמצע, רגע, תומר, תענה לי, ואם פרד רוטן היה עוזר לעצמו ושם את הוואט באמצע, למשל, ולא מתעקש עליו כימני? עכשיו, כשאתה מביא חלוץ ברמה כזאת, עם כל כך הרבה כסף, אתה לא יכול להתחלה להושיב אותו בחוץ. וגם, אני לא חושב שזו רק החלטה של פרד רוטן להשיב אותו בחוץ. אבל מצד שני, אין לו בעיה לרוטן לשים שחקנים שמרוויחים הרבה כסף בצד, אני רואה. זה, אני רואה. אבל בוא אני... קיאט גרשון, כן, יש לו... אבל אני רוצה להגיד לך, שדיברת על... קיאט זה גם סיפור, כן, דיברת על האיכות, אז בוא אני אגיד לך מה... עכשיו, מה זה קיאט זה סיפור? כשהוא שיחק שנה שעברה, כולנו פה שחטנו אותו. נכון. אז עכשיו שהוא לא משחק, לא, קיאט בכללי, בכללי סיפור. תודה מה שלי? בכללי, לא זה שום. אתה יודע מה הבעיה שלי? הבעיה שלי היא כזו. במשחק נגד באר שבע. שמת אותו 8 דקות. אתה הכנסת אותו לשמונה דקות, וזה לא אינדיקציה, אבל לפחות על השפת גוף שאנחנו חווים לדבר על השפת גוף וכל עוד וכל עוד כביכול שטויות האלה, אתה רואה שהוא נכנס בתירוף. למה שטויות? זה לא שטויות. כי זכרת לנתח שמונה דקות, זה לא מקצועי. אני דקה אני יכול לנתח. מבחינתי זה לא מקצועי לנתח שמונה דקות. אבל זה מה יש, אז אנחנו נעשה את זה בכל זאת. אבל הוא נכנס טוב למשחק. היה נראה שהוא נכנס נחוש ורוצה, ואין לך הרבה זמן להוכיח, אבל לפחות זה הרגיש טוב. הרגיש טוב. ומשחק אחרי זה הוא לא בסגל? מה, אתה עושה צחוק? מה, הוא ילד בן 8 שאתה בא לחנך אותו? מה זה הדבר הזה? אני אגיד לכם משהו. מה זה הדבר הזה? באופן מאוד כללי. כשצוות מקצועי לא מאמין בשחקן,
הוא לא ייתן לו. אז אל תיתן לו. אבל למה הכנסת אותו חילוף? אז הוא נתן לו 8 דקות, כי כנראה הוא היה בלחץ על משהו ואמר שייכנס ל-8 דקות. לא. אבל כשבמגמה שלך אתה חושב ששחקן X לא טוב לקבוצה, או אין לו פוטנציאל, אתה לא תיתן לו לשחק. זכותך. אתה לא תיתן לו. זכותך, אבל למה אתה משלב אותו? למה אתה נותן לו להיכנס? תן איזה שחקן. אז הוא נתן לו 8 דקות, כנראה לזה סתימת חור. תומר, עוד פעם לעשות מהיציע לחוץ. תומר, זה לא רציני, תומר. זה מחזיר אותי לנקודה. זה אומר שאין שיטה, זה אומר שאין תביעת דרך, אין משהו כאלה שרצים עליו. אבל כשהם מחליטים על מספר שחקנים מסוים שהם רוצים לקדם אותם, הם יקדמו אותם, וזה לא משנה אם שחקים טוב או לא טוב, הם לא ייתנו כמעט צ'אנס לאחר. ראה אופיר מזרחי. זה הכל, למשל. אני רוצה להגיד, אמרת האיכות של השחקנים. עכשיו, כשהיה משחק של הפועל באר שבע נגד מכבי פתח תקווה, באר שבע פיגרה, אבל ידעת שלבאר שבע יש כל כך הרבה שחקנים איכותיים, שברגע שזה קצת יתחבר, הם יתחילו לדרוס ויתחילו לכבוש ויתחילו להבקיע. למכבי חיפה אין את האיכות הזאת. נכון. ואמרתם שמכבי חיפה יכולה להתמודד מקסימום על מקום שלישי רביעי, ואני מסכים. ולמה זה? כי כל שאר הקבוצות הן לא יותר טובות מנה, חוץ ממכבי תל אביב באר שבע, אבל הן גם לא פחות טובות מנה. ולטעמי, איך שאני רואה את ההרכב, אני רואה כל שבוע, אני מסתכל על מכבי חיפה, אני מנסה לחשוב מה תהיה התוצאה, אני רואה את הרכב של מכבי חיפה נגד רעננה, מכבי חיפה נגד קריית שמונה, מכבי חיפה נגד הפועל חיפה. למכבי חיפה אין הרכב יותר טוב, לא הרכב שחקנים נכון להיום, לא יותר טוב מקריית שמונה, לא יותר טוב מבני יהודה, לא יותר טוב מרעננה, לא יותר טוב מאף קבוצה בליגה. היא כמו כל אחד מהקבוצה, שאלה חמה חמש שש, מקום שלישי רביעי, הוא כנראה ידע כנראה על מה הוא מדבר, צריך להגיד את האמת, אבל הבעיה שהם לא חמש שש כרגע. איזה חמש שש במצב הזה, בקצב, מה הם עשירים? רמי מור רושם, בצדק הוא שבט קהת וגרשון החלשים, לא מעניין אותו צעיר זקן, רמה מזכורת. אין שום בעיה, אבל אני אומר עוד פעם, זכותו. נכון. אבל למה שילבת את רוי קט אם הוא ישר ויקס? אז הוא נתן לו 8 דקות. למה? למה זה טוב? כנראה שהייתה איזה בעיה מסוימת. איך החליט לזרוק אותו 8 דקות? דבר על המסגת. שזרוק משהו אחר 8 דקות. תקשיב, זה לא שהוא נתן לו לפתוח, ואחר כך זה... תומר, אם אתה היית בעל הבית, אם אתה היית בעל בית של מועדון, עם כל הכבוד, ושחקן שלך אתה משלם לו 400,000 יורו בעונה, שילמת עליו מיליון יורו, והוא יושב ביציע, יש פה בעייתיות. עכשיו, אני לא אומר שהוא צריך לפתוח. בסדר, אבל... מה זה יש פה בעייתיות? הוא לא מספיק טוב. אני אגיד, אבל לא, גם לא לסגל. מה, רואי קאט לא משאיר גם לסגל? אני לא יודע מה קורה באימונים של מכבי חיפה. תומר, אם יש עליו איקס, תודיע לו. אולי לא בהרכב, אבל לא בסגל. אתה לא מספיק טוב לרמה, אנחנו לא רוצים אותך, תחפש קבוצה, בינתיים שתתאמן איתנו. עכשיו, אני גם לא מהמצדדים של רואי, ואני לא מפוגע עליו. לא קשור, אבל חורה לי שיום אחד ביציע, יום אחד בספסל. 8 דקות, יום אחד ביציע. לא, זה לא עובד ככה. לא עובד ככה, זה לא ככה, ככה לא מנהלים קבוצה כדורגל. אני דווקא חושב שבקטע הזה, עוד פעם, אני נמצא בצד עכשיו שלא אוהב את ההחלטות האלה, אבל שצוות מקצועי מחליט שהוא רוצה לקדם מספר שחקנים, אז מה נותן אז לו? אז הוא הולך איתם לכת... עד הסוף. אין בעיה, אז אתה אבל... אומר מה שאני אומר. ש... בסדר, אבל משהו... זה לא שהם לקחו את רואי קיאט עכשיו ושמו אותו בהרכב הפותח. לא קשור. הם נתנו לו שחק 8 דקות. אבל למה? אם יש עליו איקס, למה זה טוב? לא יודע, היה איזה בעיה רגעית והם חשבו שהוא יפתור להם אותה בשמונה דקות. זה לא שהם... אתה יודע, זה לא שאתה משלה אותו, אתה נותן לו משחק אחד לפתוח, משחק שני אתה שם אותו ביציע. שחקן שגם עולה לשמונה דקות ומחליף שלך, לא יכול להיות שבוע אחרי זה בחוץ הסגל. אם בכלל אתה אחוז את סומה במקומו, בסגל שבוע אחר כך, תן לו קצת... רמי גרשון גם גמר את הסיפור? לא, רמי, מה זאת אומרת גמר? לא יודע, לא בהרכב, לא בזה. עכשיו הוא ב... הוא לא היה בסגל, נכון? הוא לא היה בסגל, הוא כבר אחרי שהוא החלים כבר מהפציעה. אז זה בגלל פציעה, הם הודיעו גם שהוא לא, אחרי שהוא החלים כבר הוא לא היה בסגל. נכון, נכון, יש בעיה, יש לך 3 בלמים היום, שיש לך את חפשי. אז מה היה לגורלו? בעיה, מה, בואו נראה במשחק הקרוב. למה יש לך היום את דוס ועטיין רנן שהם בנקרים? וחפשי בספסל. אז תראה, אני גם עוד שחקן של 500,000 יורו בספסל. ברור, ברור. משפט אחת, טוב? חבר'ה, בפועל באר שבע שנה שעברה ישב קוונקה בחוץ עם חוזה של 500,000 יורו, ישב, איך קוראים לו, החלוץ הצ'כי, עם חוזה של קורט. כמעט 400,000, לא קורט, הצ'כי החלוץ שהיה שנה שעברה, פקארט. פקארט, ישב בחוץ עם רוב הזמן עם חוזה של 400,000 יורו, זה קורה במכבי תל אביב, שאתם לא יודעים כמה ג'ורדי, כמה כספים זרק לחינם. זה קורה בכל קבוצה. זה קורה בכל קבוצה, כן, אבל בבאר שבע זה קרה, והביאו אליפות, זה ההבדל. טוב, אנחנו... כי עליהם ישראלים איכותיים. אחרי המשחק עם רעננה, אלינו סקר גולשים באתר של רדיו חיפה, ככה עצירת ביניים לפגרה, והנה התוצאות באחוזים ממה שענו גולשי אתר רדיו חיפה. לשאלה הראשונה, האם פרד רוטן צריך להישאר במכבי חיפה? 58% מהגולשים בחרו לא, ומאמן לא יציב עם קבלת החלטות שגויה. לאחר מכן, עם 29%, ודאי שכן, אנחנו בסך הכל לקראת המחזור השביעי, 13% עדיין מתלבטים. אם יישאר, מה רוטן צריך לעשות אחרי הפגרה? 38% לדרוש רכש בינואר ממוחמד הלך, 25% לבצע שינוי במערך ובתפקוד של השחקנים. האם מוחמד הלך צריך להישאר במכבי חיפה? 66% עונים לא,
הוא שואף לתהליכים ארוכים בליגה בינונית, 34%, כן, יש להתנהל בסבלנות וללמוד מדמות עם ניסיון. האם למכבי חיפה מתאים מאמן זר או ישראלי? 47% עונים שמאמן ישראלי שמכיר את המנטליות עדיף בהרבה, 37% תלוי במאמן, כי אין פה נוסחה מנצחת. אם רוטן ילך, מי צריך להגיע במקומו? 27% אבוקסיס, 22% גרנט, 18% רוני לוי, 15% מאמן זר, 12% אלי גוטמן. אלישע לוי זוכל 6%, גוטמן רק 12%, רובן עטר אפילו לא אחוז אחד. בלבול לא הוזכר? מוזר. מרקו בלבול, לא, וואלה צודק, וואלה צודק. טוב, לשאלה האחרונה שלנו, אתה מבין מה הלך הרוחות? מי השם העיקרי במצבה של מכבי חיפה? 44% השיבו שיענקל'ה שחר, 37% הצוות המקצועי, 8% השחקנים, 5% המנכ״ל, 2% הקהל. שאלה אחרונה, האם מכבי חיפה צריכה מנהל מקצועי בכלל? 47% השיבו שלא, למקום שישי אפשר גם להגיע בלי מנהל מקצועי. 30% כן, כמו בכל קבוצה באירופה, דרושה פרסונה שתנווט את הספינה. 23% תלוי מי, לפעמים זה תורם לו ולעיתים גם לא. זה הסקר שלנו, אפשר לראות אותו באתר של רדיו חיפה. זאת אומרת, אין תשובות חד משמעיות לגבי כלום. אבל יש לך פה רוב מוחץ שאומר לך שהוא לא... פרד רוטן, יש לך 58% שלא רוצים שפרד רוטן יישאר במכבי חיפה, כי הוא מאמן לא יציב עם החלטות עזויות. ולגבי הלך, 66% שגם כן אומרים לא. שהוא לא צריך שער. תקשיב, תומר, ואנחנו מדברים אחרי מחזור חמישי? שישי. מחזור שישי. טוב, מיד נהיה עם משה, ונהיה כבר עם מועדים, ואתם קובעים על מה נדבר, אבל לפני זה, דורון, תעשה לי סדר במה שקורה עם פלקוצ'ינקו ופול חיפה, כי בנבחרת הולך לו טוב, הוא פותח, הוא כובש, מה קורה איתו בפול חיפה, עם היעלום של הפול חיפה? אז היעלום של הפול חיפה אמור להיפגש, מתי זה 15 לחודש, אותו, נכון? כן. אז עם יואב קאץ שאמור ללחות, ביום שלישי אמור ללחות יואב קאץ, ואז הוא יישב, אז אני מעריך שהוא יישב איתו יום רביעי, חמישי, חייבים לסגור את הפינה הזאת, אמרתי, עם כל הכבוד, לא יכול להיות ששחקן, באמת אמרנו, הנושא הכספי, כמה אנחנו יכולים לדוש בזה, אבל אם שחקן בהפועל חיפה מרוויח כמו שחקן אצלי בנווה שאנן, זה אומר הכל. וזה מה שאמרתי, הצעה משפילה. וזה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, לא יעזור כלום. 7,000 שקל, זה לא הגיוני ששחקן בנבחרת, עד עכשיו הוא זומן גם לבחרת. אבל הציעו לו 25,000 נט. הציעו לו, אבל יש פה עניין עכשיו של, אתה יודע, סעיף שחרור. אז צריכים לסגור את הסוגיה הזאת, צריכים לחבק את פלקוצ'נקו, צריכים לגרום לו לחזור, ניר קלינגר, אגב, זה התפקיד שלו עכשיו, להחזיר אותו לעניינים ולא להשבית אותו בספסל, ופעם אחר פעם לצערי הרב ושגע בשני המשחקים האחרונים, ואני אומר, זה הזמן להחזיר את פלקוצ'נקו, כי מה לעשות, ורמוט אנחנו רואים שלא מצליח להתרומם, אנחנו רואים שהגינסרי גול אחד, אם הקו השני לא ייתן, כשהקו הקדמי גם ככה לא נותן, אז הפועל חיפה בצרות צרורות, ואז יכולה עלולה, ויש עוד סיפור בהפועל חיפה שאנחנו מבינים, זה אמיר אברפלד, והוא יש לו... עדיין יש סיפור על הפרק. ברור, מה זה, הם צריכים להיפגש פה פגישה מכריעה. הם, אם פה, יואב קאץ, לא ישחרר. עוד הכחשה שקיבלנו. לא, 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 בוא, יש סיפור, ומי יוציא לך עוד הכחשה? נועם, באותו יום. נועם. בוא, בסדר, גם הוציאה אז הודעת הכחשה עם תמש, כן, לא, כן, לא משנה, בסדר. בוא, חבר'ה. עושה עבודה שלו. הם אחד משמעית ישימו לו אולטימטום, שאירו לו נותן להם את הנוער, כל הנוער. תראה, אמיר לא בסגנון הזה. אבל מה הוויכוח? יואב צריך להבין שהוא צריך לשחרר קצת את החבל, הוא צריך לתת עצמאות למחלקת הנוער. הם רוצים לעבוד, אי אפשר היום לעשות כלום, וזה שנים, בלי אישור של יואב. יואב צריך, אתה יודע, כל שקל אתה צריך אישור, ולפעמים זה 24 שעות. גם אין תקציב קטן, קופה קטנה, משהו שאפשר לדעת. אברפלד נותן מכיסו, חבר'ה, לא לא מעט כספים. אני אומר לכם, גם ביליה וגם... יש פה אנשים טובים שבאו לעזוב, וצחי נקש. אין לי בהם, זה בסדר שהם תורמים? יואב חייב לשחרר. מכונת הקרח זברפלד קנה? הם קנו אותה, הם קנו. בסדר, אין לי בעיה עם זה שיקנו. אוהדים רוצים לקנות, מנהלים רוצים לקנות. זה בסדר, אבל... דורון, זה לא בסדר. לא, אם לא היה אברפלד, אז לא היה מכונת קרח. לא פסול, מה זה לא בסדר? זה ברור שיואב צריך. לא אמרתי פסול, אל תכניס מילים בפה. לא אמרתי פסול. לא אמרתי פסול, זה לא בסדר. מה למה בסדר? דורון, יש לי שאלה. למה לא בסדר? דורון, יש לי שאלה. אמיר אברפלד עובד במועדון. נכון. הוא מקבל משכורת. אגב, אני לא יודע אם אמיר אברפלד קנה. הוא צריך במשכורת שלו לבזבז אותה ולקנות משהו? אני לא יודע אם הוא קנה, אני חושב שזה ניסו. דורון, אתה השכיר בוואן, נכון? כן. אתה הרבה שנים בוואן, אתה מאוד מעורך בוואן. נו. מחר במטבח של וואן התקלקל למקרר, אתה תקנה מקרר חדש לוואן? לא. ברור שלא. ברור. נו. אבל, תכף שמע, אבל יש פה, אתה יודע... אבל אם אתה רוצה, אתה יכול, כי זה לא פסול, נכון? אתה יכול לקנות, תקנה, למה לא? נכון, נכון שיואב צריך לבוא ולתת את זה, ויואב צריך לתת הכל מאלף עטף. אז תודה רבה, אז אמרת הכל, say no more, עצור. בסדר, אוקיי, אבל אם הם מוצאים לנכון לתת... אלא אם כן, בא לך להביא מקרר לוואן חדש.
מחיר מבצע, 5,000 שקלים מחיר מבצע. תביא מקפיא קטן. אז רק נחזור לגבי פלקוצ'נקו, או במקום אוכלת קרח, את המגש של קרח למקפיא. היה את הפרסום על הריבועים. הפלסטיק, 10 שקלים, מצורות. היה את הפרסום על התקציב של הפועל חיפה, כמה יואב שם וזה. אז זה בכלל, אני בכלל לא בטוח שזה נכון וזה מדויק. לא, זה נכון, גידי ליפקין הביא את זה מתוך הנפש שצריך להגיד. לא יודע, כי יש שם כל מיני דברים שחסרים לשם. אם גידי ליפקין פרסם, הוא לא יפרסם סתם. לא, הוא נתן עדויות גם על סכנין ועל גם על זה, הוא מביא בנקר. אני לא חלילה, יש לי משהו להגיד על ליפקין, אבל לא בטוח שיש להם את כל הנתונים וכל הדברים ידועים. אגב, זה הרבה כסף מה שמשקיע. אני לא בטוח זה מה שמשקיע. מה, 3.5 מיליון שקל בשנה? זה לא הרבה. זה לא הרבה. ולדעתי הוא לא משקיע את זה. וגם אם משקיע, זה לא הרבה. ולדעתי הוא גם לא משקיע את זה. טוב, בוא נלך למאזינים ונדבר איתם על מה שהם רוצים ולהעלות ולדבר עליו. נבחרת על הפרק, מכבי חיפה, הפועל חיפה, והמקרר שבן דור קונה עוד מעט גם על הפרק. משה, אהלן, צהריים טובים. מה קורה, מסיכים? מסיכים? אהלן, אהלן. מה קורה, מתוק? דבר ראשון, מה זה? אני רוצה לנחם את אורון, דבר ראשון. לנחם אותו. על מה? מה, אתם לא יודעים על מה? מה, על נווה שנן. הודחנו מהגביע. כן, הודחנו מהגביע. דורון, בסדר, הליגה. אני רוצה לך דבר אחד. זה הסיפור. יש לי דבר אחד להגיד לך. כן, עד הקשישים 0-0 מול קבוצה שלך. אחד הם תירוצים. הוא היה ממש המשחק שם. הנה, הוא התחיל תירוצים. בואי, זה קבוצה של 1,200,000. עד הקשישים, אתה מבין? עד הקשישים. ועם כל הקבוצות של נווה שנה. עד הקשישים. הלו, עד בוא, קודם כל הבאנו גביע. גביע ליגה ג' אנחנו הבאנו. לא אף אחד הביא. את זה לקחתי את התואר הראשון להיסטוריה. תתפטר, תתפטר, תתפטר. מה, הבאנו גביע? מה, יותר מזה? הוא דחת 4-0 גביע. אבל עכשיו, הליגה זה הלחם. יש לנו ניצחון טכני כבר, אגו. ניצחון טכני מסתכל. טוב, רושי, על מה נדבר? הגביע האחרון שלך זה נרוני לוי, לא עם נווה שלם. יאללה, הגביע האחרון שלי, לא, הגביע האחרון שלי זה... דורון, חולים עליך, עזוב אותך, הכל בדיחות, כן? הכל באהבה. אבל אני אוהב את זה שהזכרתם לי את זה. כשאנחנו נעלה ליגה בעזרת השם, אני אגרום לכולם להבין מה זה. טוב, יאללה, בוא נדבר על כדורגל. רוצים מכבי. אוקיי, אני רוצה לדבר על מעמד המאמן במכבי חיפה. בבקשה. תראו, אני לא אוהב לו את הלך, לא את רוטן, לא את כל הלונדיאדה הזאת שהתחפרה שם במכבי חיפה, אבל חייבים לשים דברים בפרופורציות. לא יכול להיות שהמעמד שפרד רוטן תלוי אם יוציא איזה נקודה במכבי חיפה מפנדל מפוקפק, או שהוא יפסיד, או שהוא ינצח. לא ככה יכולים להסתכל על זה, לא יכול להיות שבשבע שנים מביאים פה 10 מאמנים ומכולם מתלהבים בתחילת שנה ובמחזור שביעי רוצים להעיף את כולם. מכבי חיפה גדולה יותר מכל הדברים האלה, או שהולכים עם מישהו עד הסוף, או שבו הולכים איתו בכלל. מה אתה היית עושה? אני לא אוהב את זה. מה? מה אתה היית עושה אחרי שאתה רואה את מה שקורה במכבי חיפה עם ניהול המשחק של רוטן, שעד עכשיו הניהול המשחק זה גם, היה וגם לא קצב, נועל וגם משחק. וגם קצב וצבירת נקודות. קח את שניהם ביחד, נבחן תוצאה, מה אתה עושה? אני כרגע, אני לא עכשיו, אני בתחילת העונה שדורון, אתה דיברת ברדיו, שאתה מתלהב מהתהליך ומהדרך ומהשקט. אבל עזוב מה היה, בכדורגל מה שעמד, מה נדבר על עכשיו, על ההווה, לא על העבר. אני, תשמע, הייתי שולח אותם עכשיו, אבל לא עוד 3-4 מחזורים עכשיו, ומביא את אלי כהן, השריף, אומר לו, תשמע, טוב, 3 שנים קדימה, הקבוצה שלך. מה אתה מביא את זה כבר דיון אחר, אבל אתה חותך בבשר החי, לא מחכה יותר, לא הופך את זה לקרקס, לא מתאים, שלום וביי. לא עכשיו למשוך את זה עוד משחק, שיהיה, אפשר להביא את שיהיה. נקודה, חצי נקודה, זה לא מתאים, תשמעו טוב. הליגה השנה, פח, בוא נגיד. הכי חלשה שהייתה בשנים האחרונות. הכי חלשה שהייתה, תשמעי, אין משחק שמכה בחיפה צריכה לעלות ולא להכניס שלישייה לכל קבוצה עם הקהל שלה. מכבי חיפה של פעם זה נכון, של היום, זה פחות נכון. מה זאת אומרת? מכבי חיפה שלנו היא לא קבוצה שבנויה, לתת לכל קבוצה 3-0. אז בשמה מגיעים 15,000 אוהדים? מאהבה ומתוך, אתה יודע, אהבה ללא תנאים למכבי חיפה, אבל זה... אילו מילים יפות, בסוף אנשים רוצים גם לראות להתקנות. ברור שרוצים, זה הציפייה, ברור. הבעיה גם שבאלו באים 15,000, באים לך פחות, אבל בסדר. משה, אני כמוך, אני גם חושב שבליגה של היום, מכבי חיפה זה מועדון עם התקציב שלו והיכולות שלו והשם שלו שצריך לתת לכל קבוצה שלישייה ושירדו לבוא לפה, אבל זה לא מצב, מה לעשות? לא, זה רחוק משם. זה רחוק. אבל בוא נגיד לנצח, לנצח את אשדוד, לנצח את בני יהודה, לנצח את רעננה. פתח תקווה. בטח שאתה חייב. אני לא מדבר על... תקשיבו, אני לא... אני צנוע. לא 3-0, אבל לנצח... אגב, תסתכל גם מי היריבות שהיו של מכבי חיפה. הזכרת עכשיו את בני יהודה, מכבי פתח תקווה, מי עוד אשדוד, מי עוד... רעננה. רעננה. חבר'ה, זה יריבות נוחות על הנייר. בוא, עוד לא שיחקת נגד. מי עוד לא היה שם... שיחקת, אבל לא משנה. שיחקת, לא משנה, שיחקת בר שבע. עוד לא שיחקת, בוא נאמר, דרבי חיפאי. עדיין לא נגד הקבוצות שיכולות לעשות לך. כן, גם נתניה חלשים, אגב, נכון? כן, אבל לא רואה את מכבי חיפה יותר איכותית ממכבי פתח תקווה. אל תחסו, לא רואה אותה, לא יותר איכותית ממכבי פתח תקווה. ואין סיבה. זאת הבעיה. זה הבעיה, זה הבעיה. זאת הבעיה. שהוא רוצה לראות אותה יותר איכותית, הוא רוצה לראות אותה מנצחת אותה. עוד אופציה אחת שאני מאוד הייתי רוצה לשמוע,
זה ששחר מרים אליך טלפון דולה ואומר לך, תשמע טוב, אני בא להתארח בפאנל שבוע הבא ביום שישי. מדבר להודים, אם הוא אומר למשל, תשמע אותו. זה כסף שלי, אני שם על הלך ועל רוטב ועל כל המושבה ההולנדית. אני חושב שיהיה איתם טוב, תנו לי את הצ'אנס, שנה, הסוף העונה, לסדוק אותם. לגיטימי, כסף שלו. אני מסכים איתך, אבל לא מדבר. הבעיה שאני לא חושב ככה, אני לא יודע אם הוא חושב ככה, בגלל זה קשה לו לבוא להגיד לכם את זה. הרי אנחנו לא יודעים מה הוא חושב ומה הוא לא חושב. אנחנו קצת יודעים, זה התפקיד שלנו. אבל אני כן רוצה ככה להצטרף לדבריך ולומר שלא יהיה ספק, הוא צא ליאנקלה להגיע, כרגיל, כמו כל פתיחת עונה. הוא לא היה שנה. הוא ויתר, גם שלא היה, לא היה שנה, לא שנה שווה ולא השנה. לא, והוא צא לו, באמת החזיק אותנו ככה עד הרגע האחרון, אם כן, לא, כן, לא, בסוף לא. איני יודע מדוע, אבל סיבותיו שלא, אנחנו מכבדים את זה. אבל, חשוב להגיד, המיקרופון כאן פתוח תמיד. תמיד, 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 בכל יום, בכל שעה שרק ירצה, על מנת לדבר עם המאזינים, לדבר עם האוהדים, כי הם רוצים לשמוע אותו, וזה חשוב, אבל כנראה שלא מה להגיד, או שהוא לא יודע מה להגיד, אני לא יודע מה הסיבה, או שמייצים לו לא להגיד, אני לא יודע מה, איפה זה תקוע, אבל אני בהחלט חושב שעם כל הכבוד, לזה שאפשר לשמוע כל שבוע את רוטן במסיבת עיתונאים, או את הלך פעם בכמה זמן באיזה הבלכה, האוהדים שרוכשים מנויים באלפים, רוצים לשמוע בן אדם אחד. מבחינתם מכבי חיפה, זה אין כאלה שחר ולא אף אחד אחר. וכל עוד הוא לא מדבר, זאת בעיה. משה, תודה רבה, צהריים טובים. עוד שאלה קטנה לדרום. כן. תגיד, איזה מקרר אתה קונה לאירוע? עוד חושב על זה. טוב, אנחנו נחשוב על זה, נחשוב. יש לי דברים אחרים. לא, רגע, שלא יהיה פה חלילה ספק. בוואן המקרר עובד הכל בסדר. מקרר ענק, במסגן. זה היה פוטטי, בהנחה ו... אבל בואו עכשיו איזה מוצר שם. שהמקרר לא יתקלקל עכשיו, למה דור, אני איך פה בעיה. טוב, אני מתקן את גלי שאתה קונה איזה משהו חדש. ממש, כי אני רץ, כן. טוב, משה, צהריים טובים. שלום לאופר. שבת שלום. שלום וברכה. מה שלומך, אופר היקר? בסדר גמור, הכל טוב, מקווים לטוב, מבסוטים מהניצחון של הנבחרת, ומקווים שיהיה המשכיות. אתה כאוהד מכבי חיפה אני רואה על המסך, אתמול היית בסמי עופר במשחק של הנבחרת? לא, אני כבר כמה שנים לא פוקד את המגרשים, כסיבה בריאותית. תהיה בריא. תודה. אבל אתה נשאר בעניינים, זה גם חשוב. אתה עוקב, אתה רואה, אתה שומע. אני עוקב אחרי כל התוכניות שיש, ולא רק פה בצפון, גם במרכז, אחרי אופמן ואחרי ברקוביץ', כל התוכניות, אני פריק של התוכניות האלה. אוקיי. ולעצם העניין, נהנית אתמול עם הנבחרת? מאוד. מאוד נהניתי. סוף סוף, אתה יודע, ראינו מחויבות, ראינו הקרבה, ראינו סוף סוף משחק כדורגל ראוי לשמו. מסכים איתך בכל מילה. איך אתה מסביר אבל את השינוי? אני חושב סבלנות. המפתח אצלנו בכדורגל הישראלי זה מתחיל מסבלנות. אין לנו סבלנות לכלום. המאמן הזה הגיע, הוא חדש, לא נתנו לו זמן להתאקלם, ישר תקפו את השיטה שלו. תנו לו סבלנות, תנו לו לעבוד. אולי זה יעבוד, אולי לא, אני לא יודע, אני לא נביא. אבל בינתיים, התראות של לאט לאט, יהיה התקדמות. הלוואי. טוב, אופר, אתה רוצה לה שנדבר על הנבחרת או על מכבי חיפה? מה הסיבה שלך? על מכבי חיפה, ואני עומד להפתיע אתכם. להפתיע, יאללה, אנחנו נרגשים. לגבי המצב של מכבי חיפה, שאני רק שומע רק תלונות, רק בעיות, רק זה, ואני שואל שאלה פשוטה, למי אתם באים בטענות? באמו הלך שהוא למעשה שקיבל את כל סל הביצים מחומרים, ואמר בתחילת העונה, אנחנו הולכים להיות קבוצה בינונית. אנחנו הולכים... המטרה שלנו זה 5-6. הוא קרא את המפה, הוא יודע איזה חומר יש לו. יפה. אז הוא אומר, מה הטענות? אתה לא יודע את הסברים. הטענות שהוא היה צריך לעשות יותר, ולהביא לפה איזה שחקן שירגש את הקהל. רגע, אני אגיד לך מה. מה? אני אגיד לך מה. מה אתה חושב בין המקצועים? בואו נענה לו רגע אחד אחד, וגם נתשמע גם את תומר ודרור, אבל אני רוצה ברשותך לפתוח ולהגיד. אני חושב שהטענות הן כאלה. עושה הרושם שלפי קצב צבירת הנקודות אותו נוכחי, אתה גם לא תגיע למקום 5-6 כרגע, שזה בעיה אחת. שתיים, לא משנה שהוא אמר את זה פעם, פעמיים, שלוש. אני חושב שעד שזה לא קורה בפועל, אנחנו לא נוכל באמת לקבל את זה אף פעם, כדי מכבי חיפה, לא נוכל לקבל כזו יכולת ואת ההבנה שהולכים על מקום 5-6. הדבר השלישי, שאני חושב שבתת מודע, או לא בתת מודע, כל עוד מכבי חיפה לא יקבל ויפנים את הדברים האלה, אם הוא לא שמע את זה מיאנקלה. זאת אומרת, עד שלא שמע את זה מיאנקלה, מבחינת זה דעתו שלא הלך. אם יאנקלה יגיד דבר כזה, אז זה סופי, סגור, וזה המצב. כאילו יש איזושהי תקווה שזה אומר, זה לדעת עצמו. ואם יאנקלה היה אומר כזה דבר בתחילת עונה, אז אני לא יודע אם היו באים כל כך הרבה. יכול להיות. ורוכשים מנויים כל כך הרבה אנשים. אבל זו הסיבה, שאנחנו עדיין ממשיכים להתאכזב ולהתעצבן, למרות שמוע הלך אמר מראש, זה מה שיהיה.
תומר, מה דעתך? אז בוא אני אסביר לך למה, לדעתי, כאילו אני די מרוצה ממה שקורה במועדון, ואני מתכוון לא מבחינת על המגרש, אלא מסביב לו. תשימו לב ששחקנים צעירים של הקבוצה שעכשיו כרגע מושאלים, חותמים איתם על חוזים ארוכים. זה תמיד היה. תמיד זה היה, זה כל השנים היה. תמיד זה היה. אוקיי, אבל בוא נזרום איתו, זה דבר טוב. אוקיי, בוא נזרום איתך, אוקיי, זה דבר טוב אחד, הלאה. השחקנים הזרים, חוזים קצרים. תשימו לב שיש מגמה כרגע, ולדעתי זה מגמה של מועלך. המגמה היא להצעיר את הקבוצה, לאט לאט. אי אפשר את הכל במכה. אתה לא יכול לבוא עכשיו להגיד, אני עולה עם הנוער מחוזקת בזרים. אתה רוצה גם איכשהו לשמר את עצמך לעונה הבאה. אתה רוצה לבנות תשתית מסוימת. ולפי דעתי הוא נוהג נכון בשלב הזה. תגידי, ומה היה רע, מה היה רע עם מכבי חיפה? כן. כל השחקנים האלה כרגע הם מתנדנדים. סך הכל מה שעשו השנה, נתנו להם, אתה יודע, לסחוב עוד שנה. אני מאמין שעונה הבאה הם כבר לא יהיו. כי מבחינה תקציבית גם יהיה יותר קל להיפטר מהם. ממש לא, לא עם רמי ולא עם רועי קיאט, זה שנתיים נוספות, זה כל אחד חצי מיליון יורו, אחד 400. כן, אז, אבל אני... שזה היה ארבע עונות, נו. זה תסכים איתי. לא, הוא צודק במה שהוא אומר. ששנה הבא, ככל שהחוזה הולך ומתקצר, יותר קל להתארד. ועדיין, באחוזים של השניים האלה, אז בסדר, אבל עדיין, רמי גרשון יותר, רועי קיאט פחות, כי רועי קיאט אני מעריך ששנה הבא... רמי יש לו בעצם עוד שלוש שנים, חתם חמש. כן, כן. רועי קיאט תרצה שנה הבא כבר ללכת ולשחק איפשהו, ויהיה גם מוכן להתפשר. אני אומר שיש פה איזושהי מגמה, אני רואה דרך נכונה, ומבחינת התוצאות, אני מאמין ככה, אני רוצה להאמין, אני בחור אופטימי מטבעי, אני מאמין שאם ימשיכו ביכולת הזאת, גם השערים ייכנסו, גם הנקודות יגיעו, והם יגיעו בסופו של דבר למטרה שהם שמו לעצמם. עכשיו, השאלה... הלוואי, אמן, מה נגיד לך? אשרי המאמין. יפה, כיף לשמוע גם אוהדים אופטימיים כאלה. כן, לא, אתה אמרת לעצמך דואף שאתה מבולבל. מצד אחד משחקים, וכולנו מבולבלים, לא יודעים לאן מכבי. מצד שני, אתה רואה את הנקודות, אתה אומר, הלו, פחות משנה שעברה, אז איפה השינוי? להפך, אתה הולך אחורה. אנחנו עדיין... לכן מודאגים. אני מאמין שהשינוי אבל יבוא. אבל חייב לבוא כבר, מה זה יבוא? כן, אבל דורון, אתה עדיין סוף מחזור שישי. צריך לבוא. אתה סוף מחזור שישי, אתה עם ניצחון שניים שאתה פתאום מחבר, אתה עוד פעם 3-4. אבל הגיע הזמן לעשות את זה ולא תסתק בין. אז בסדר, אבל בסדר. אבל דורון, תומר, בגלל שזה לא קרה נגד רעננה. פתח תקווה. אשדוד, בני יהודה. בסדר, שיחקת גם נגד מכבי תל אביב והפועל באר שבע. בסדר. בוא אני אגיד לכם משהו. הזמן, אתה אומר צריך זמן, זמן. הזמן זה לא העניין. צריך שחקנים איכותיים. תיתן לשחקנים גרועים. את כל הזמן שבעולם לא יהיה לך תוצאות. אתה צריך שחקנים איכותיים, ואז אתה צריך אולי קצת זמן. ויותר מזה, עכשיו כשאתה משחק טוב ולא מבין נקודות, מה יהיה כשלא תשחק טוב? כי חסרה לך איכות. נפלת עם החלוץ שהבאת. אתה מבין? אתה יכול לשחק עכשיו טוב. מה יהיה? שישי, חכה, אולי עוד יהיה טוב. וזה החשש. אנחנו מתקדמים. אופר, תודה רבה לך, שבת שלום, צהריים טובים, תודה רבה שחילק, אתה תהיה בריא. שבת שלום. שלום, שלום לליאור. היי דולב, היי חברים. אהלן. פודי אפריל. אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, להתייחס בקטנה לנבחרת, ושתיים למכבי. מגיע לנבחרת שמתייחס אליהם. מגיע לגמרי לנבחרת. העליתם קודם את הנושא של זהבי, האמת שהייתי בטוח שאני אעלה אותו, אבל הקדמתם אותי. אני חושב שאחת הסיבות שראינו שמחה וחדווה ומלחמה כזו בנבחרת, זה בגלל שזהבי לא היה. זהבי, אם שאלתם את עצמכם, קודם דרור אמר, למה קיללו אותו? הוא זרק את הסרט בגלל שקיללו אותו. דרור, שאלת למה קיללו אותו? הקהל בחיפה, אתם אומרים, הקהל של מכבי חיפה, לא אמרנו שזה הקהל של מכבי חיפה, אבל... הקהל של מכבי חיפה, שהוא היה רוב האוהדים ביציאה, הוא לא מטומטם, וגם אוהדי הנבחרת לא מטומטמים. זהבי במהלך המשחק לא הפסיק לבוא בטענות לשחקנים, לבטל אותם בתנועות ידיים, להתבחין לאלישה שלא מוסרנו, וכל פעם שהוא קיבל כדור הוא ניסה ללכת. תגיד לי, אז בוא תענה לי לשאלה, אם זהבי היה שחקן של מכבי חיפה, גם היום מקללים אותו במשחק הזה? שנייה. בוא תענה לי. זה באבוז, רגע, בגלל זה באבוז, וזה בנוסף לזה שהוא בא כל הזמן עם האף למעלה, אני המיליארדר, הכוכב של הנבחרת, אני חושב... זה אתה אומר! אני לא חושב... זה אתה אומר! זה דעה שלך! זה דעה שלך! מה זה בא עם האף למעלה? זה דעה שלך! דעה שלך. אני מייצג רק את עצמי. זה הדעה שלי, זה רק את זה. לא, אבל אתה אומר שבגלל זה קילל אותו יציע שלם. אבל זה לא נכון. אני יושב ביציע עם אוהדים, אני מרגיש את הווייבים.
אני שותף לווייבים האלה. הווייבים האלה נובעים מזה שהוא סמל של מכבי תל אביב ולקח לך שלוש אליפויות על הראש. זה הכל, זה הווייב היפי. אבל הם לא שחקו לו מההתחלה. שחקו לו תוך כדי מהלך המשחק אחרי שהם ראו את מה שקרה. לא הפסיק לבוא בטענות לשחקנים לידו. אם זה השחקן אחר של מכבי חיפה היה מקבל את אותו יחס, זה בדיוק העניין פה. אני אומר לך, לא שחקו לו מההתחלה, הייתי במשחק. כנראה שלא, נקודת הפתיחה שלו הייתה רעה. אבל הוא לא עזר לזה, בוא נגיד ככה, בסדר? אבל זהו, זה מה שרציתי להגיד. מצינו. אני מאוד מקווה שלא יזמינו אותו בעתיד, כי הוא פשוט מרגיש רמה מעל כולם. אני חושב שבלעדיו הם מרגישים שווה בין שווים, ובגלל זה גם יש תחרות, יש מלחמה. ואני רוצה להגיד עוד משהו אחרון על הנבחרת, ובזה אני אסיים. כל הכבוד לביברס, כל הכבוד לביברס, נכון? שהוא שם את כל המבקרים בצד, נלחם עבור הנבחרת, נלחם עבור הדגל, ומאז אייל ברקוביץ', אני לא זוכר שחקן שבא פצוע ונלחם לשחק. אוקיי, חייבים לסיים. זה לא משחק. לא, לא גדול מבחינת כדורגל, מבחינת נתינה. חייבים לסיים. תקשיב, ראיתי אותו כל פעם. תודה רבה לך. מבחינת נתינה. תודה רבה לך, ושבת שלום. אני גם רוצה להודות לרן הרשקוביץ' על הקו, אנחנו נשמור אותך לשבוע הבא. אנחנו חייבים לסיים, ואני רוצה לסיים עם הודעה שקיבלנו מאייל. שפשוט היא כל כך לא מסכים איתה, אני חייב להכיר אותה. אייל רושם, שנים שאני שואל את עצמי למה הכדורגל שלנו נראה כמו שהוא נראה ולמה הוא לא מתקדם בשום מקום. היום עזרתם לי להבין, בתחילת התוכנית אתם איללתם ושיבחתם את המשחק של טוואטחה. אני שואל את עצמי אם ראינו את אותו משחק, נכון שהוא פרץ הרבה פעמים על הקו, אבל כמה פעמים גם מתוך הפריצות האלו הוא דייק במסירה שלו, וכמה פעמים היא הפכה לאיום על השאר, ושלא נדבר על ההחמצה שלו משני מטר עם ביתה לשוער של אירלנד, רוחב השאר יותר משבעה מטר והוא בועט לגוף של השוער. אתם מתפלאים למה מאמן פרנקפורט לא נתן לו לשחק? אולי בגלל שהוא לא מסתפק בשחקן שרץ על הקו אבל יודע למסור. מפה באה הבינוניות שלנו. מה שמספק ומדהים אותנו לא מספיק למאמן של קבוצה בינונית בגרמניה. חומר למחשבה. מודותו של אייל. קודם כל זה בסדר שהוא חושב ככה, אבל אני חושב שאתמול טלב טוואטחה, ממש על הקו, שרף שטחים, גם המון קרוסים, הוא ודסה המון קרוסים, וידענו שזה... נכון, חלק מהקרוסים לא היו... אז מה, אפשר ב-100%? ומה, אני מצפה ממנו להפקיע? לא מצפה ממנו להפקיע, הוא צריך... לא. ההזדמנות שהייתה לו עם כל הכבוד... בסדר, אז קורה, מה לעשות? אבל גם גדולים ממנו החמיצו... בדיוק, מה קרה? אבל היה לו משחק מעולה, ונתן, ועבד, והנתינה. אין לנו ויכוח, אין לנו ויכוח. קיבל 8, הוא היה לו במקרה. זכותך לחשוב ככה, אבל זה לא רק אנחנו. אנחנו פה מביאים קולות של מה שאנחנו שומעים בחדר העיתונאים, מקולגות, מאוהדים, מפרשנים. כולם אתמול מאוד אהבו את הוואטחה. אנחנו לא בגרמניה, אנחנו פה, בארץ שלנו. וואלה, הלוואי הרבה קבוצות בינוניות כמו פרנקפורט כאן בישראל. נכון. ואם הוא היה יותר טוב מזה, אז הוא היה בהרכב ראשון בריאל מדריד או בברצלונה. אם הוא היה יותר טוב מזה. חברים, הזמן נגמר. Time is up, כמו שאומרים. אנחנו חייבים לסיים. עבר מהר מאוד. אנחנו חוזרים אליכם בשבת הבאה עם כל ההכנות לקראת המשחקים של החיפאיות. הפועל חיפה תפגוש בשבת את קריית שמונה בקריית שמונה ביום שני. לאחר מכן, ב-22 באוקטובר, מכבי חיפה נגד נתניה, משחק מרכזי בסמי עופר. מחר, יום ראשון, לא מחר, מחרתיים, יום ראשון, נבחרת ישראל בטוטו טרנר, שיהיה בהצלחה מול אלבניה, ברבע ל-10. תודה רבה לכם, תומר לוי, דרום מרשקוביץ, דורון בנדור. שבת שלום. תודה רבה לתום וקנין על הדיגיטל, דור איקה, המפיק שלנו והעורך, גיא מודיעי טכנאי.